כל השלוש פעמים היה מלא לגמרי. יש פה איזה סוג של צמאון במוצקי. ברוך השם. התחלנו את חודש אלול. יש אנשים, אלול זה זריקת עידוד והתעוררות בשבילם. ויש אנשים, עולם כמנהגו נוהג, הכל כרגיל. שלווה, שום לחץ, מה שאומרים בספרדית, פוקו פוקו. בלי לחץ, כבוד הרב. בספרים הקדושים כתוב, אלול זה הכל לחץ. הרב שך נפל פעם דרשה בישיבת פונוביץ'. הוא נתן דוגמה מימח שימו אייפמן, הביאו אותו לכאן למשפט. ולפני שתלו, שרפו אותו ותלו אותו ושרפו אותו, אמרו לו, מה בקשתך האחרונה? לא יודע מאיפה בא המנהג המטופש הזה לבקש מרוצח, מה בקשתך האחרונה? מי זה מעניין מה בקשתו האחרונה? מה זה מעניין אותנו בכלל? מי הוא? מה, מגיע לו איזה משהו? מגיע לו לנשום בכלל? מה בקשתך האחרונה? מה הוא ביקש? במקום להגיד, אני רוצה לתת נאום לאומה היהודית, לבקש מהם סליחה, מחילה, חטאתי, אביתי, פשעתי, אדולף השני השפיע עליי, עכשיו אני מבין שטעיתי, אולי אתם לא תוכלו לסלוח לי, אבל לפחות את מה שאני צריך להגיד, אני חייב להגיד. שום דבר. מה הוא ביקש? סטייק, כוס יין אדום יבש ועיתון בגרמנית. והישראלים השוטים בתת הביאו לו גם סטייק, גם כוס יין אדום וגם עיתון בגרמנית. עיתון בגרמנית? מאיפה הם הביאו לו? לא היה אינטרנט כמו היום שאתה יכול להדפיס את זה במשרד. היו צריכים להביא מגרמניה במיוחד. עיתון בגרמנית שמספר שעומדים לתלות אותו. אומר הרב שך, מה ההבדל בין יהודי למפלצת כזאת? זה עוד שעה, לא שופטים אותו, תולים אותו, זה כבר גזר דין, לא פסק דין. יש לו זמן לסטייק ולכוס יין ולקרוא עיתון. יהודי כשר, רק אומרים לו, אלול התחיל, מתעלף. מה קרה, משה, קום? מה קרה? וואו, עוד חודש יום הדין. אנא עבור, אנא אלך, אני לא מוכן. אני לא יודע איפה להתחיל. אז יהודי כשר, שומע אלול, הוא מתעלף. המלכי, כמו האדולף הזה, אייכמן, עוד שעה תולים אותו, יושב בשלוות הנפש ואוכל סטייק ושותה כוס יין. לא נתפס בשכל כזה דבר. אתם מאמינים שהיום מתוך 7.5 מיליארד אנשים בעולם, בן אדם שעוד שעה תולים אותו ושורפים אותו לעיני המצלמות, יהיה מסוגל לאכול סטייק עם סכין ומזלג ולשתות יין אדום, בלי שום להניד אף, לא רעידות, לא לחצים, לא התקף חרדה, לא מזיע, לא שום דבר. כמו אחד שנהנה במסעדה, עכשיו יצא לזה ולשידוך. יושב, מבסוט, עומד עונת להתחתן, שותה את היין בכיף, לא יאומן. אז אתם אומרים, טוב, זה מפלצת, זה לא בן אדם, זה נכון. אבל מה איתנו? גם לנו אין התקפי חרדה, רעידות, פחדים. עוד 4 שבועות, המשפט מתחיל. כשהמשפט יתחיל, לא רחוק מכאן בכנרת, יהיו 10,000 עם הקרס בחוץ, אוכלים המבורגרים, שחקים שש בש, מתקות, שוחים ב, אני יודע מה, עם הג'טסקי וזה, ואף אחד מהם אפילו לא שמע פעם אחת בחיים שלו שהיום זה יום הדין שלו.
בדיוק חשבתי לעצמי, איך אני אתקע את המיקרופון בעניבה, אני אצטרך באמצע הדברים להוריד את המיקרופון שלי. זה יקטע את ההדרשה, אני אחזיק את זה עד סוף הערב. אז הקדוש ברוך הוא שלח אותו, בדיוק כשהייתי חייב להוריד, אמרתי, אוף, משמיים, נתקע את המיקרופון. בן אדם צריך כל פרט קטן בחיים לשים אליו לב. אין פרט בחיים שלך שהקדוש ברוך הוא לא מעורב בו. רק רוב האנשים הם אטומים ועיוורים, הם לא רואים כלום, שום דבר. לא רואים השגחה בביזנס, לא רואים ניסים, לא רואים כלום. ועד שכבר רואים איזה נס גדול אצל אדם אחר, טוב, זה הוא, זה לא אצלי. מה זה משנה, שוטה? מה זה משנה אצלך או אצלו? ראית נס של אחד למיליארד, מה אתה לא רואה, אתה לא מתפעל? אתה לא קופץ? אין מה לעשות, הנשמה, אני אסביר לכם איך זה עובד. אתם יודעים, יש, כל יהודי נולד עם נשמה אלוקית. ואז מגיל בר מצווה, העבירות שהוא עושה, מתחילים להידבק לו לנשמה. מה הפירוש? העבירות זה לכלוך רוחני. יש נשמה תאורה, וכל פעם שהוא עושה עבירה, נהיה כתם קצת שחור מבחינה רוחנית, לא פיזית, על הנשמה. ואחר כך עוד עבירה נדבקת בנשמה, ועוד עבירה נדבקת בנשמה. וככה עם השנים, לאט לאט כבר כל הנשמה היא מוקפת בשכבה שחורה. ועל זה יש עוד שכבות במשך השנים, עוד ועוד ועוד ועוד, ככה שנהיה קליפה עבה מאוד. בלשון הקבלה זה נקרא קליפות. זה משל אמיתי, ככה זה עובד. ואז יש לך נשמה, והיא מוקפת בקליפה שחורה עבה מאוד, שמונעת ממנה את הקשר עם הקדוש ברוך הוא. כי מה זה הנשמה? זה כמו הבלוטות הזה, אתם רואים, יש שם במצלמה מכשיר, ויש כאן את המכשיר הזה, והם מתקשרים ביניהם, ויש ביניהם כל הזמן קשר. אחרת זה לא יקליט את הכל. ברגע שיש מחיצה ביניהם, אין יותר קשר בין המיקרופון לבין היחידה שמשדרים אחד לשני. נהיה נתק, הכל אבוד. אין קשר, זהו זה. זה בדיוק מה שקורה עם רוב האנשים היום. מרוב שהם עשו עבירות, ויש מסביב לנשמה שלהם כל כך הרבה שכבות וקליפות של טומאה, שכבר הם שומעים דברי אלוקים חיים, זה לא חודר. לכן צריך התמדה, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת, כמו מקדחה. עוד שכבה קדחת, עוד שכבה, עוד, ומקווה, ועוד פעם תורה, ועוד פעם. מאור שבא, מחזירו למוטב. עד שבסוף, האור הזה של התורה, הוא מנקה את כל הלכלוך. תורה, תפילה ותשובה, מנקים את הנשמה, עד שהנשמה פתאום מתחברת לשכינה, והוא רואה את האור הגדול. זה התהליך הזה. עכשיו, יש הרבה אנשים מסכנים, הם לא ערים לזה, אז הם עושים עבירות, עבירות, עבירות. במשך השנים הם כל כך בטומאה, שהם כבר לא יכולים להתחבר לשום דבר שבקדושה. שום דבר. לא סתם כתוב, מחלל שבת, הרי הוא כגוי לכל דבר, ואינו מצטרף לשום דבר שבקדושה. לא מחשיבים אותו בכלל. הוא מנותק מהבורא, מנותק מהשכינה. הרי כתוב, שבת אותי ביני וביניכם. נכון? על שבת נאמר אות. אז גם התפילין ששמים אותו זה אות, זה קשר עם השם, זה מחבר אותך עם הקדוש ברוך הוא. אות. וברגע שאין את האות, אז יש נתק. והנתק הזה הורק את האדם. אנחנו מתקרבים עכשיו, ברוך השם, לימות משיח. כתוב שהובא לציון גואל לשווה פשע ביעקב. המשיח יבוא לאלה ששבו מפשעם, ואחרי זה תהיה תחיית המתים. ורבים מישני אפר יקיצו, רבים אבל לא כולם. רבים אבל לא כולם. מי שבאמת היה צדיק יקום, מי שעשה תשובה בחייו יקום. ואז אלה שיזכו להיגאל, פירוש, יש כאלה שלא יגאלו,
זאת אומרת, יהיה מציאות כזאת שמשפחות יישברו, כמו ביציאת מצרים. שניים, שלושה אחים יצאו, עשרה נשארו ונכחדו במצרים. אני פעם שאלתי, איך בכלל אפשר לחגוג את פסח? קושייה עצומה. נכון שפסח זה חג החירות, ויצאנו מעבדות לחירות, וקיבלנו תורה, ונהיינו לעם, היום הזה נהיית לעם. ברור, הכל טוב ויפה, אבל 80% מהעם שלנו נכחד, איזה מין גאולה זאת? זה היה צריך להיות יום השואה. מתו כפול מהשואה. 12 מיליון יהודים מתו. ביציאת מצרים, 3 מיליון יצאו, זה 20%. כמה מתו? 12 מיליון, כפול מהשואה. ושם כולם היו מהעם העברי ודאי, לא התבוללו עם גויים. שהמון מהם היו גויים, כולם היו מהעם העברי. באירופה אתה לא ידעת כבר מי יהודי מי לא. גם היום קשה מאוד לדעת מי יהודי ומי לא. מאוד קשה לדעת היום. יש עדות מסוימות ששמרו על היהדות שלהם, ויש מדינות מסוימות שרוב היהודים שם הם גויים, פשוט. בארצות הברית אמר לי איזה מומחה אחד, על כל 100 יהודים אמריקאים שהשם משפחה שלהם זה כהן, רק 15% מהם יהודים לפי ההלכה, 85% מהם גויים. הם באו מאימא או מסבתא גויה. זהו, הם גויים, וקוראים להם כהן. יוסף כהן, יש שם יותר יהודי מזה? יעקב כהן, ג'ייקוב כהן, ג'וסף כהן, אברהם כהן, כולם גויים. לא רק שהם לא כהנים, הם לא יהודים. אבל ביציאת מצרים כל ה-12 מיליון היו יהודים. כולם צאצאים של אברהם, יצחק ויעקב. לא ההתבוללות, לא התחתנו עם מצרים. זה אסון הרבה יותר גדול. אז למה זה חג? נכון, מסכימים או לא? עוד לא מצאתי לזה תשובה. אם לכם פעם תמצאו איזו תשובה לזה, תעזרו לי. אז כתוב שאחרי שהמשיח יבוא, כתוב, יש פסוק קצת מזעזע, רק לא שמים אליו לב. שארית ישראל לא יעשו עוולה ולא ידברו כזב. שארית ישראל, כמה פעמים שמעתם את הביטוי הזה שארית ישראל? אומרים את זה בסליחות, שמור שארית ישראל, נכון? איזה שארית? אלה שאומרים שמה ישראל. מה אנחנו אומרים בסליחות? אלה שנשארו שארית ישראל בזכות שאומרים שמע ישראל, שקיבלו על עצמם את הקדוש ברוך הוא, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, את אלה תשמור. ומה עם אלה שלא אומרים שמע ישראל? לא מבקשים עליהם בסליחות. שמתם לזה לב פעם או לא? כמה פעמים שרתם סליחות בחיים? מה אומרים? שמור שארית ישראל, נכון? מה אומרים? אומרים שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, רק אלה. אלה שארית ישראל. מה השאר? עבדו כבר. למה איך ייתכן שיהודי לא אומר כל יום שמע ישראל? אם הוא אומר שמע ישראל, ודאי, שמור עליו. איך הרב עובדיה זעק פה, מיליון ילדים לא יודעים להגיד שמע ישראל במדינה. בעיתונים מדי פעם אתה רואה כתבות, 500,000 ילדים הולכים לישון רעבים פה במדינה, כל מיני דברים מאכזבים. אבל אתה כמעט ואף פעם לא רואה מיליון ילדים הולכים לישון ולא יודעים להגיד קריאת שמע אפילו. מיליון ילדים הולכים לישון והם בכלל לא מבינים מה זה להיות יהודי. מיליון ילדים פה במדינה לא יודעים מה זה שולחן ערוך. מיליון ילדים במדינה לא יודעים מי האבות של העם היהודי. לא יודעים שזה אברהם, יצחק ויעקב. מיליון ילדים פה לא יודעים מי היה נוח. מיליון ילדים פה לא יודעים שפעם היה מבול והקדוש ברוך הוא מחק את כל הרשעים מן העולם. מיליון ילדים פה לא יודעים שיש בעיה להתחתן גבר עם גבר, הם חושבים שזה נורמלי. ככה הכילו אותם פה. אז איזה עתיד יש לילדים האלה מסכנים? עוד לפני שנולדו ההורים שלהם רצחו אותם, המדינה רצחה אותם. מה יצא מהם מסכנים? חלק מהם יהיה להם נס. והם יפלו על איזה דיסק טוב, ויתחילו לשמוע 30 שעות, וינצלו, והשאר, השם ירחם. נכנסנו לרגעים הקריטיים. אמר רבי יוחנן, גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד, שנאמר,
שור ישראל עד השם אלוקיך. חז"ל אומרים, למה לא נאמר שוב הישראל להשם אלוקיך? להשם אלוקיך. זה הלשון הנכון, מה? שוב, תשוב להשם, תשוב לאשתך, תשוב לילדיך, תשוב לביתך. זה הלשון, שוב לאלוקיך. מה זה עד השם אלוקיך? זאת אומרת, אתה חייב להגיע עד לקו הסופי. זה לא מספיק רק רבע או חצי. עד השם אלוקיך. מה זה עד השם אלוקיך? עד כיסא הכבוד. באיזה רקיע כיסא הכבוד? מי יודע? יש שבעה רקיעים. כיסא הכבוד זה ברקיע הכי עליון והכי גבוה מבחינה רוחנית. שומעים? שמה מדור, הרקיע השביעי. יש שבעה רקיעים ויש שבעה מדורי גיהנום בתחתית הארץ. שבעה למעלה, שבעה למטה. אלה כנגד אלה ברא השם. שובה עד השם אלוקיך. בשעה שעלה משה לרקיע הראשון, שימו לב למדרש הזה, מדהים. זה נותן לנו תקווה, לכל אחד מאיתנו. בשעה שעלה משה לרקיע הראשון, הקדוש ברוך הוא העלה את משה על ההר במתן תורה, אחרי שבני ישראל התחילו לצרוח שהם לא יכולים עוד לשאת את המעמד המפחיד הזה שהקדוש ברוך הוא מדבר. הרי הקדוש ברוך הוא דיבר את שתי הדיברות הראשונות, ומרוב פחד פרחה נשמתם, אנשים התחילו לבכות, לצעוק. מה אתם חושבים, זה צחוק לשמוע את הקול של הקדוש ברוך הוא בוקע? באמריקה יש רעמים, מי שהיה שם יודע על מה אני מדבר, הם כל כך חזקים, זה כל הבית שלך רועד, הכל. זה מכניס לך פחד אדיר, מיישר את הלב. אבל איזה רעמים, בום, כאילו התפוצצה עכשיו איזה פצצת אטום. פחד מוות. לא הרבה, זה קורה כמה פעמים בשנה. ממש רעמים כמו פיצוץ אדיר. כשהקדוש ברוך הוא דיבר, לא יכלו לשאת את המעמד הזה. התחילו להגיד למשה, תעלה אתה להר, תדבר עם האל. אנחנו לא יכולים לעמוד בזה. משה היה צריך להרגיע אותם, הקדוש ברוך הוא לא בא לפגוע בכם, הוא רק מנסה אתכם. טוב, משה עלה אל ההר, הגופה שלו נשארה על ההר, והנשמה שלו עלתה לשמיים. הוא בעצם מת מוות קליני 40 יום. יש אנשים מתים מוות קליני שעה, שעתיים, יש איזה הודי אחד מת יומיים מוות קליני, מהקבר הוציאו אותו. שמעתם על זה או לא? יומיים היה מת. לא יודע איך זה יכול להיות, אבל זה מה שהם טוענים. משה רבנו לא אכל ולא שתה, כי מתים לא צריכים לאכול ולשתות. הם לא ימותו עוד פעם, הכל מפסיק לעבוד, כל המערכת, הקיבה, מערכת העצבים, אין קרקורי בטן, אין כלום. שכב ככה בהר, והנשמה עלתה לשמיים. ומהרגע שהנשמה עלתה לשמיים, זה מה שקרה, תשמעו טוב. בשעה שעל עמוד של הרקיע הראשון, מצא כיתות של מלאכים. ראה מקהלות שלמות של מלאכים. פתחו לפניו ספר תורה, וקראו מעשה יום ראשון. התחילו לקרוא את היום הראשון בבריאת העולם, כמו שמופיע בפרשת בראשית. ופסקו איך שראו את משה, והתחילו לספר בשבחה של תורה. שבא משה, התחילו לדבר כמה התורה היא גדולה. אחת הסיבות שאנשים פה בעולם לא מצליחים לחזור בתשובה אמיתית, והם לא מתקדמים גם אחרי שחזרו בתשובה, זה בגלל שהם לא לומדים תורה לא מספיק ולא ברצינות. והרבה פעמים מי שאשם בזה זה האנשים שלהם. יש נשים שממש מפריעות לבעלים. לא, אני לא מסכימה שאחרי כל היום שעבדת תלך עוד שעתיים ללמוד. אני רוצה שתהיה בשבע בבית ותהיה איתי. אני לא יכולה, קשה לי. אז אין לו ברירה, מה יעשה? שלום בית. הוא צריך לבוא לשבת איתה לאכול איזה פיצה, ספגטי, וככה החיים שלו עוברים עד שהוא נשאר בורווה מארץ כל החיים. ומי מפסיד מזה הכי הרבה? אשתו. היא מפסידה.
כי כתוב, כל מה שהגבר לומד תורה, האישה מקבלת בדיוק אותו שכר, בלי לעשות כלום. היא יושבת בבית, קוראת ספר, נהנית, שותה לה איזה כוס שוקו, מדברת קצת בטלפון עם החברה או עם אמא, ואיך אומרים בארץ, הפזם דופק. בעלה בשעתיים תלמוד תורה, 120 אלף מצוות עובר לה לחשבון. ומה היא עשתה בזמן הזה? שכבה על הקורסה, שתתה לה איזה קוסטה, אני יודע מה, אכלה קצת ענבים, 120 אלף מצוות, והיא בועטת בזה כל לילה, שבעלה ישב איתה וידבר איתה איך היה היום בעבודה וכמה מעצבנת השכנה. זה בערך מה שיצא היום. ויש נשים, הן לא מתנגדות שהבעל ילך. אם ילך לא יפריעו לו, הן מבינות שאסור להפריע לבן אדם שרוצה ללמוד תורה, זה מתחייב בנפשו, זה לא צחוק. ויש נשים, לא רק שהן פסיביות ולא מפריעות, אלא מדרבנות את בעליהם. מה אתה עושה פה? פרזית. לך מהר לכולל. לא, אני עייף. עזרתי יום קשה, היה לי בעבודה, אני הרוג. לא נורא, תן עוד קצת מאמץ. לך אפילו שעה. לא, אני נרדם בשיעור. לא נורא, תירדם, זה גם נחשב. זה אנוס. באת לשיעור, נרדמת, נחשב לך שלמדת. זה שהבן אדם נרדם, הוא לא שולט בזה, מה נכון? אני זוכר, אני פעם, הזהירו אותנו בצבא, בא היום מפקד הבסיס, הכינו אותנו מהבוקר, יש לך פילים ברובה, פילים! גם היום אומרים את השטויות האלה, מסתכל, וואו, יש איזה גרגיר של לכלוך בתוך האקדח, ברובה, מסתכל, הוא אומר, בוא הנה, יש לך פילים בפנים, לא ניקית את הנשק, עדיין עושים את השטויות האלה או לא? מי פה חייל? אין פה חיילים. עושים את זה עדיין? וואו, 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 מדבר איתך של 30 שנה. עולם כמנהגו נוהג. אז כל היום מכינים אותנו. תיזהרו שבטעות לא תנמנמו, לא לדבר, לעמוד זקוף, שהמפקד נכנס. על המזל שלי, איך שהוא נכנס, נרדמתי. כבר לא יכולנו לפתוח את העיניים מרוב עבודות. רק מה המזל? שאם זה מפקד שהוא שבועיים מעליך בצבא, ממקף, הוא שוחט אותך על זה שנרדמת. המפקד בסיס מעלי מים. הוא לא עושה מזה ביג דיל. עזוב אותו. מי עושה מזה ביג דיל? הממקף, הוא שבועיים מעליך בצבא. בוא, אתה תשלם על זה ביוקר. למה? מי יודע למה? למה? כי פגעת לו באגו. כל כך הרבה הזהרתי אותך לא להירדם, ודווקא נרדמת, אני אחסל אותך. כי נפגע לו, מה אכפת לו מהמפקד בסיס? מה אכפת לו ממנו? אכפת לו מעצמו, זה הכל הכבוד שלו. כמעט כל הפעולות שאדם עושה, יעני, יעני, הוא קנאי להשם, זה הכל נובע מגאווה ומידות רעות. אני אתן לכם דוגמה. נגיד, יש אדם, הוא לא הולך לחתונות, הוא בישיבה, חברים שלו מהישיבה מתחתנים, הוא לא הולך. אומרים לו, למה אתה לא הולך, חבר שלך מתחתן? הוא יבין אותי, זה ביטול תורה. ביטול תורה. מה, אני עכשיו אצא לחיפה, מבני ברק, 3 שעות בדרכים הלוך, 2 שעות חזור, ועוד להיות 2 שעות בחתונה. מה זה בשבילי? 7-8 שעות ביטול תורה? חבל, 1,000,000 מצוות אני מפסיד. בשביל לקיים מצווה אחת של לשמח חבר, חתן וקלה. זה לא משתלם. רשמי, הוא צודק. אתה מפסיד 1,000,000 מצוות בשביל להרוויח מצווה אחת. זה המציאות. אין מה לעשות. אז רגע, הוא צדיק או רשע? מה אתם אומרים? אין כזה דבר. אין כזה דבר בן אדם לא צדיק ולא רשע. כל בן אדם, או רובו טוב, או רובו רע. אם רובו טוב, אז הוא על הצד של הצדיק. אם רובו רע, אז הוא רשע. וכל מצווה יכולה להטות את הכף לצד השני, כן? או כל עבירה. כך הרמב״ם כותב, מפורש. נכון. אז רגע, הוא צריך ללכת או לא? אז אני אגיד לכם במה זה תלוי. יום אחד הרי גם הוא יתחתן, נכון? גם יגיע תורו. אז יבחנו אותו בשמיים. אם ביום שהוא מתחתן הוא יבוא לכל החבר'ה שלו בישיבה, רבותיי,
אני מוכן לכולכם, בבקשה אל תבואו לחתונה שלי, חבל לי עליכם. 20 חבר'ה, כל אחד יפסיד 7 שעות לימוד עד שתגיעו לצפון ועד שתהיו בחתונה, כל הזמן הזה חבל. 5-6 שעות תורה זה 600-700 אלף מצוות כל אחד, כפול 20 מיליונים של מצוות יישרפו, חבל. אני מוכן לכם בלב שלם, תשארו ללמוד. אם זה מה שהוא יגיד להם בבוא העת, אז הוא צדיק גמור, הוא איש אמת, באמת התורה אצלו מעל הכל. אבל אם שיגיע החתונה שלו הוא יחלק לכולם הזמנות, אתה מגיע, כן? אתה מגיע, נכון? שלא לא נדפוק ברזים, כן? מה איתך? אתה לא נראה לי מתכנן לבוא. בלחץ. סימן שכולו בלוף. כי מי שאכפת לו מביטול תורה, אכפת לו מביטול תורה של כל בן אדם, לא רק שלו. נכון או לא? הרי הקדוש ברוך הוא, התורה של כולם היא ערבה בעיניו. נכון או לא? לא רק התורה שלי, תורה שלו, שלו, של כולם פה. כל מי שלומד השם נהנה. אז למה לבטל אותו בשביל שאני אלמד? מה עשינו בזה? אז אחד יתבטל השני למד, אז נשארנו באותו מצב. צריך להרבות, יגדיל תורה ויאדיר, לא ימעט. אני בתקופה שהייתי מלמד בישיבה גמרא, עד לפני כמה שנים, אז תמיד היה לי איזה תלמיד אחד, שכל פעם ששואלים, מי רוצה ללכת להביא ארוחת צהריים? היו צריכים ללכת לאיזו משפחה שמבשלת לישיבה. יש לנו בישיבה קונטיינר כזה גדול, ששם מכניסים את המגשים וזה. תמיד הוא היה מתנדב. באחד יש הפסקת צהריים, 12:30 שואלים, מי רוצה ללכת להביא את האוכל? יש לישיבה אוטו. ישר הוא היה מתנדב. הייתי אומר לו, למה אתה תמיד מתנדב? הוא אומר, מה, מי יביא לכל הישיבה האוכל? מצווה, לא, זה חסד. אני אומר לו, מה נראה לך שאם אתה לא תתנדב, אז לא יאכלו פה היום? יאכלו, אבל למה אתה צריך לבטל חצי שעה תורה בשביל להביא את האוכל? זה מצווה להביא את האוכל אם אתה סתם יושב במשרד ולא עושה שום דבר. אז ביקשו לך טובה, לך תביא אוכל לבחורי הישיבה, אז הרווחת. אבל אם אתה יושב ועמל בתורה, אתה מפסיד, אתה לא מרוויח. אתה משקיע מיליון כדי להרוויח $100. מה עשית בזה? תהיה חכם, כל החיים שלך תחשוב מה משתלם, מה כדאי, מה לא כדאי. כמה פעמים אני שואל בן אדם, איפה היית אתמול בשיעור? רבי, there was a birthday party. הלכתי למסיבת יום הולדת. מאלה תגיד, אחיו, אחותו, אבא שלו, אמא שלו. לא, טיפשות, אבל בסדר, לפחות זה משפחה. מי היה ליום הולדת? אח של בן... דוד של אח של דדודה שלי. תעשו כבר את החשבון לבד. טוב, מה לך ולהם? לא, אמרו לי לבוא, אז לא נעים. ומה עם השם? הפסדת שעתיים תורה לך, נעים מזה? לא נעים. אבל השם, הוא לא כך אכפת לו, כי זה לא מוחשי. זה לא שהשם בא אליו, מוריד לו עכשיו איזו סתירה, אומר לו חצוף, אתה לא מתבייש לבטל שעתיים תורה בשביל איזו חתיכת עוגת מרגרינה? בשביל מה הלכת למסיבה? בר מצווה. בר מצווה. בר מצווה של בן של אח של השכן. הוא סוגר את הגמרא והולך לבר מצווה. מה לך ולזה עכשיו? מה, כבוד הרב, בר מצווה זה מצווה, לא? מצווה לילד, לא לך. לך יש מצווה הרבה יותר גדולה לשבת ללמוד תורה. אז יש נשים שדוחפות את הבעלים שלהם. אורי, אל תבוא הביתה. בטלן שכמוך, תלך ישר לישיבה. ואז אין לו ברירה, לא נעים לו. אז היא דוחפת אותו בכוח ללמוד, בסוף הוא יוצא תלמיד חכם, מי מרוויח מזה? היא. כתוב שמרים, אחות משה, לקחה את הנשים יחד איתה ועשתה להם מסיבה ביציאת מצרים. ותיקחנה מרים את הנשים בתופים ומחולות וכו'. אז היא גם כן אמרה שיר. משה אמר שיר, אז ישיר משה, נכון? השיר על השם כי גמל עליי, סוס ורוחבו רמה וים. מרים גם כן אמרה שיר. בשיר של מרים ובשיר של משה יש פסוק אחד בלבד משותף. כל השיר שונה לחלוטין. השיר של משה שונה לגמרי מהשיר של מרים. אבל פסוק אחד ממשה מרים לקחה, מי יודע מה? פסוק אחד. סוס ורוחבו רמה וים.
גם מרים לקחה את הפסוק הזה. אתם חושבים שזה מקרה? למה מרים לקחה מאח שלה משה הצדיק גדול הנביאים רק פסוק אחד מהשיר שלו? היא פחדה מזכויות יוצרים, יוטיוב היו סוגרים לה את זה. היום אתה לוקח רבע תמונה מאיזה אחד שצילם, איזה צלם, למחרת This video is not available. זכויות יוצרים. למה מרים לקחה רק פסוק אחד? יש בזה סיבה. מה הסיבה? שבני ישראל קיבלו את התורה, הבינו כולם שהתורה היא בשביל הגברים, לא בשביל הנשים. גבר מחויב בלימוד תורה. אז אנשים התחילו להתלונן. מה איתנו? מה, אנחנו לא נחשבות? אז מרים אמרה להם, לא, אין כזה דבר. כל מה שהבעלים שלנו ילמדו, הכל בא אלינו. אנחנו התומכות, אנחנו המסייעות, מסייעים לדבר מצווה, זה בדיוק כמו שעשית בעצמך את המצווה. והיא הביאה להם ראיה מסוס ורוחבו רמה בים. הקדוש ברוך הוא הטביע את הצבא של המצרים, אבל למה את הסוסים? מה הסוס השם? אחמד המצרי, הוא רודף אחרי היהודים להרוג אותם. אז מה הסוס צריך לטבוע בים? אם הסוס מכות, דיו, דיו, אז הסוס גם יטבע. איפה הצדק? אלא מה? כיוון שהסוס הוא בסיס לחייל, הוא נהפך לחלק ממנו. מה שהחייל מקבל לטוב ולרע, ככה הסוס גם כן. האישה זה הבסיס של הבית. חוכמת נשים בנתה ביתה. בתורה חז"ל לא קוראים לאישה אישה, אף פעם. תמיד הם קוראים לו, לאישה, ביתו, ביתו. אישה זה כל הבית. אישה יכולה לבנות, אישה יכולה להרוס. הכל מתחיל ונגמר בנשים. בית יעקב. מה זה בית יעקב? אנשים. בית יעקב זה אנשים, ככה הקדוש ברוך הוא אמר. משה עלה לשמיים, המלאכים התחילו מיד לדבר בשפחה של תורה. זה היה ברקיע הראשון. עלה לרקיע השני, מצא חבילות של מלאכים, קוראים מעשה יום שני. יום השני זה היום שלא נאמר בו וירא השם כי טוב. במקום זה ביום שלישי נאמר פעמיים כי טוב. למה? למה יום שני לא נאמר כי טוב? לא שומע. בדיוק, הקדוש ברוך הוא ברא את הגיהנום ביום שני, איך אפשר להגיד כי טוב? אבל אני יש לי על זה קושייה. גיהנום זה דבר טוב או דבר רע? זה מנקה את הנשמה בעל כורחה. מי שטמבל ולא מנקה את עצמו בחייו, אז מנקים אותו בכוח. אז זה טוב או לא טוב? נכון? יש למשל, תזכן המצוות, אני זוכר שהייתה איזו אישה אחת מסכנה שהיה לה מחלת נפש, והיא לא הייתה מתרחצת 3-4 שנים בחום של הארץ. אני צריך לספר לכם מה, כמה זה היה סכנת חיים כבר. התחילו לגדול לה בפנים פטריות שחורות כאלה, שחורות כמו פחם, פחד מוות, חורים בפנים, נורא והיום. אז פעם אחת באו מטעם הממשלה, מאיזה ארגון, בכוח לקחו אותך להתרחץ, הכריחו אותה במכות להתרחץ. אז עשו טוב או לא? מה אתם אומרים? בטח עשו טוב. זה שהשוטה לא מבין שהוא עומד למות, אנחנו צריכים לעשות בשבילו את מה שנכון, אין מה לעשות. חייבים. מי שאנורקסית, מה עושים לה? מאכילים אותה בכפייה. קושרים אותה ומאכילים אותה עם אינפוזיות, עם זה, למה? כי היא לא יכולה להפסיק, אז היא תמות בסוף, אז מה נעשה? חייבים להציל אותה בעל כורחה. אז ברקיע השני, אז ביום השני, הקדוש ברוך הוא לא כתב כי טוב, בגלל שהוא ברא את הגיהנום. אז למה? הגיהנום זה מכבסה לנשמה. אחרי הגיהנום הוא נכנס לגן עדן, לא? אז למה זה לא טוב? אש מנקה את הנשמה. מים לא יכולים, אש צריכים. בעולם הזה יש הנשמה בגוף, המים מתארים אותה. כשיוצאת מהגוף צריך אש, אש הגיהנום.
ללבן אותה. כמו שמצורפים כסף, אז השאלה למה זה לא טוב, אני לא מבין. נכון? ניתוח, רופא שיניים, טיפול שורש, כאבי מוות, צריכות, קפיצות בכיסא, אז זה דבר טוב, נכון? משלמים לו גם $2,000 בסוף, או יותר אפילו. אז למה משלמים לו אם הוא מענה אותך על הכיסא? כי בסופו של דבר יודעים שזה דבר טוב, למרות הכאבים. אז מה רב ביום השני להגיד כי טוב? אני אגיד לכם את הסוד. בגלל שאם היה רק בגיהנום 6 מדורים, מראשון עד שישי, גם הקדוש ברוך הוא היה אומר כי טוב. אבל יש עוד מדור, וזה המדור השביעי. והמדור השביעי נקרא תחתית הארץ. וכל מי שנכנס שם, אינו יוצא משם לעולם. 6 מדורים מנקים את הנשמה ויוצאת משם בסוף. מי שירד למדור התחתון, תחתית הארץ, אינו יוצא משם לעולם, לנצח. נורא והיום. תקראו בראשית חוכמה, במסכת גיהנום. מי שיורד למדור השביעי, שזה נקרא תחתית הארץ, ככה כתוב בזוהר שכל הזוהמה של כל הנשמות שמתלבנות ב6 מדורים העליוניים, שוקעת במדור התחתון שנקרא תחתית הארץ. ומי שנכנס לשם אינו יוצא משם לעולם. ועל איזה עבירות נכנסים לשם? זרע לבטלה במזיד. מי ששופך זרעו במזיד עושה עבירות עם נשים, עוננות, גויות, כל הדברים האלה, ולא עשה תשובה בחייו. אם עשה תשובה אז הוא ניצל. לא עשה תשובה ונפטר ככה, הלך עליו. מחלל שבת בפרסיה במזיד, אחד שיודע ששבת זה יום קדוש, שמע דרשנים, בילדותו למד קצת תורה, קצת דת, יש לו במשפחה כל מיני קרובים דתיים, הוא יודע מה זה שבת, הוא יודע, אבל הוא לא רוצה לשמור. לא מתאים לי כבוד הרב, זה קשה. והוא מחלל שבת במזיד, גם זה. ומי השלישי? חילול השם. הוא עושה שם רע לדת, לא מתרחץ בחום בלחות פה בארץ, צריך בקיץ להתרחץ מינימום 2 פעמים ביום. במיוחד אם אתה מתלבש כמו חסיד, מעיל על מעיל על מעיל וכובע פרווה וזה, אתה נוטף ממך גלונים של זיעה. ומה נעשה? אמנם הזיעה עצמה היא לא מסריחה. אתם יודעים, לזיעה עצמה אין ריח. אם תוריד ככה את הראש וטיפת זיעה תיפול לך על השולחן, תיקח את זה עם האצבע, אין לזה שום ריח. הגוף מוציא ריח, לא הזיעה, כמו שחושבים. אבל תוך כדי שהזיעה יוצאת, הגוף פולט גם כל מיני רעלים וכל מיני ריחות לא טובים. אז אין ברירה, זה חלק מהמערכת של החיים. בן אדם צריך להתרחץ, כמו שהגמרא אומרת שבאמצע היום הלל היה הולך, רץ פתאום מהישיבה והולך. היו התלמידים עוקבים אחריו לראות לאן הולך הרב הגדול הלל, בית הלל, הלל, לאן הוא הולך, עוקבים אחריו, כבוד הרב, לאן כבודו רץ? אמר, אני הולך לעשות מצווה גדולה. בכלל השתגעו, מי יודע איזה מצווה, אולי הולך להיפגש עם אליהו הנביא. פתאום רואים הוא הולך, יש לו איזה אמבט של מים, מקווה, לא יודע מה, נכנס, מקרצף את עצמו, מתרחץ, מתלבש וחוזר לישיבה. אומרים לו, מה, איזה מצווה עשית? אומר, הלכתי להתרחץ. והילל, אתם מבינים שהוא אף פעם לא ביטל דקה תורה בחייו סתם. זה אנשים שכל התורה נקראת על שמה, בית שמאי, בית הלל, כל ההלכות זה בית הלל. לא לזקן שעמד בערובה לא לפספס שיעור, וירד עליו שלג בצפת וכיסה אותו בגליל עד שהוא עמד למות, הוא נהיה כחול. שמעיה ואבטליון, גדולי הדור, חיללו עליו שבת, הדליקו אש כדי להפשיר אותו לפני שהוא עמד למות. על הלל הזה מדובר, שהוא לא היה מבזבז שיעור אחד בחיים, היה חוטב עצים, מביא ערימה של עצים כדי לשלם להיכנס לבית המדרש,
כי פעם היה עולה כסף ללמוד תורה, לא כמו היום מתחננים אליך לבוא ללמוד. היום צריכים לשלם לסטודנטים שיבואו לשמוע שיעור תורה. שמעתם? יש איזה מיליארדר אחד, הוא יש לו קרן לסטודנטים, אמריקאי. הוא נותן 100 שקלים לשיעור. כדאי ללכת לאוניברסיטה רק בשביל זה, לא? פעמיים בשבוע כל סטודנט שבא לשיעור, קבל איזה 100 שקלים, משהו כזה. נחמד, לא? 200 שקל בשבוע, 4 שעות, 800 שקל, סך הכל יושב בשיעור. יש כמה סטודנטים בזכות זה ראו את האמת, חזרו בתשובה. הרוב באים רק בשביל הכסף, לא בשביל לשמוע. אבל אומרים, תביא אותה, מתוך שלא לשמע, יבוא לשמע. אותו אחד, הוא גם מימן במשך שנים רבות את הבית הישראלי בברוקלין. שם היו באים בחורים, והיו גרים שם בחינם, בתנאי שיבואו שעתיים לשיעור תורה מ-8 עד 10. ואחר כך תגור בבית כמה קומות וחדרים וזה. אתה מרשה לי לספר את הסיפור? כמו שאתם רואים את היהודי היקר הזה עם הכובע, הוא קוראים לו אורן. הוא זכה להיות תלמיד שלנו במונסי בארצות הברית בישיבה. מי שמכן שומע את הדיסקים שלי בטח כבר שמע את הסיפור הזה. פעם אחת בימי שני הייתי נותן שם שיעור מ-8 עד 10 בבית הישראלי. יום אחד אני בא, אני רואה שני ישראלים חדשים, אורן ויוסי. אורן היה לו שערות, מה שנקרא באנגלית אפרו, ככה ממש כמו אבטיח. והשני יוסי גם היה לו שער ארוך מאחורה. שניהם היו אז חילונים, באו לבית הישראלי. עכשיו אני רואה שני ישראלים עם רעמה כזאת, וכתוב בשולחן ערוך שבשביל להחזיר יהודים בתשובה קודם כל צריך להוריד ממנו את השערות, כי שערות זה דינים, זה תומה. שני דברים, להוריד לו את השערות ומקווה, אחר כך הוא נפתח לשמוע. אני מתחיל לדבר על שערות, כל השיעור על שיער, לגברים, לא לדאוג נשים, לאישה מצווה שיהיה לה שערות, לבעלה כמה שיותר יפה יותר טוב, אבל גבר זה גבר. אני מדבר עכשיו כבר מ-8 עד 10, השיעור רשמית נגמר, הם יכולים לקום ללכת, הם מחויבים מ-8 עד 10, והם מתווכחים איתי, שני חריפים, הם לא פריירים אלה, מתווכחים, מה זה חשוב, אני מביא להם ראיות, זוהר, גמרות, מה לא. נהיה 11 בלילה, 3 שעות מלחמת עולם, שהשניים האלה יסכימו להסתפר. 11 בלילה, 11 בלילה, נכנס יהודי צעיר בדלת, קוראים לו גיל נחמן. הוא היום גר ברמת בית שמש, גם הוא זכה לעלות, לעשות עלייה. הוא היה הספר הכי מפורסם בברוקלין, כל הישראלים מסתפרים אצלו, גילי הספר. היה לו מספרה עם איזה שותף אחד ליאור. עכשיו הוא נכנס בשעה 11 בלילה עם מכונת תספורת, מספריים ומסרק ביד. אני אומר לו, אלן גילי, מה אתה עושה פה? אומר, אני שמעתי שאתה נותן פה הלילה שיעור, באתי להגיד שלום. אבל למה יש לך מכלי תספורת ביד? אומר, אני אחרי שאני סוגר את המספרה, אני הולך לכמה קליינטים רציניים, אני מספר אותם בבית. אין להם זמן לבוא למספרה. אז הייתי כאן בלוק ליד, החלטתי לבוא להגיד לך שלום. אני מסתכל על אורן, אני אומר לה, הקדוש ברוך הוא שלח לך את הספר הכי טוב בניו יורק, עם כלי תספורת בשעה 11 בלילה אחרי שנתתם לי להזיע פה 3 שעות. יש לך סייעתא דשמיא יותר גדולה מזה בעולם, כזה נס? מה הסיכוי שיקרה כזה דבר? הוא מסתכל על השני, על יוסי, הם מסתכלים עמומים, באמת זה יותר מדי נס. הכניס אותם למספרת, למספנה, לאמבטיה, הוא היה הראשון. בינתיים אני מדבר עם יוסי לבוא לישיבה. פתאום אני שומע מהמקלחת צעקה, לא! אמרתי, יו, לא הסתבכתי.
הוא יוצא, מה עשיתי? אני לא מאמין. ואיתה ראש אומר, יא קטן, אני היה כזה ראש גדול. אני לא מאמין, שנים לקח לי לגדל. השני מיד נכנס, גם כן הסתפר. עכשיו אמרתי להם, אתם חייבים לבוא לישיבה. אז הבחור השני, יוסי, אומר לי, אני עובד פה במאפייה, אני לא יכול עכשיו מעכשיו למחר לא ללכת לעבודה. אני אומר, אל תדאג, הבוס שלך הוא חבר שלי, אני מחר דואג לזה. אתה תבוא איתי הלילה לישיבה. לא, יום ראשון אני אבוא. אני אומר, עד יום ראשון, אנחנו היום יום שני, עד יום ראשון אתה לא תזכור אותי בכלל. מה יום של יום ראשון? זה עוד שישה ימים. תבוא עכשיו, הברזל חם. לא, לא, אני מבטיח שאני אבוא יום ראשון. עכשיו אני מכיר את היצר הרע. איך אומרים? נער הייתי גם זקנתי, ניסיון כבר היה לי. אמרתי לו, אתה לא תבוא יום ראשון. פתאום בא לי רעיון. אני אומר לו, כמה כסף יש לך בארנק? הוא פותח את הארנק, הוא אומר לי, $200. זה היה בערך כמעט מה שהוא מרוויח אז בשבוע. אני אומר לו, תן לי את $200 האלה, הפקדה, דפזיט. הוא אומר לי, למה? אם יום ראשון תבוא לישיבה, כמו שאתה אומר, איך שאתה נכנס, אני מושיט לך את $200. ואם אתה לא בא, אני מכניס את זה בקופת צדקה של הישיבה. יום ראשון בצהריים, אני רואה אותם עם התיקים נכנסים. בא אליי אדון יוסי, אומר לי, אתה יודע למה אני פה? בשביל $200. שניהם יהיו צדיקים, אברכים, עד היום כבר עוד מעט 20 שנה לומדים תורה, תלמידי חכמים. יש אדם קונה עולמו ברגע אחד. הקדוש ברוך הוא שלח את הספר ב-11 בלילה, אתה צריך להיות שוטה עיוור, לא תסכים להסתפר. מי כאן היה בר דרשה שלי בקריית אונו לפני איזה חצי שנה בערך? הנה יואל שם בסוף. בשעה 11 בלילה אני שואל את הקהל במכללה למוזיקה בקריית אונו, מה ההבדל בין בן אדם לחתול? כולם, מה עכשיו שייך בן אדם חתול? תנו לי סיבה אחת למה עדיף להיות בן אדם ולא חתול. אז כל אחד אומר משהו, אני אומר לו, לא נכון, חתול יש לו את זה בקלות. אוכל טוב, נקבה, גורים, אין לו משכנתה, לא לוקח לו 4 שעות להגיע לצפון, פקקים כל הארץ, אין לו את כל הסבל הזה. מינוסים, צרות, טרור, אין לו את כל זה. אז כולם שם מחפשים תשובה למה עדיף להיות בן אדם ולא חתול. מה אתם חושבים בשעה 11 בלילה קרה? פתאום אני יושב על הבמה ואני רואה פתאום מאות אנשים פתאום קמו. כולם קמו באמצע הדרשה ובעלה, וכולם מסתכלים ככה על הרצפה. כמו פה, אם יש שם סביב, אני לא יכול לראות את הרצפה. אני רק רואה אנשים, כולם קמו, משני הצדדים, כולם קמו ומסתכלים על הרצפה. אמרתי, אולי מישהו יתעלף, לא יודע. פתאום אני רואה, כולם מסתכלים ככה, בא איזה חתול שמן, נכנס לאולם, בא התיישב ליד הבמה, חתול, 11 בלילה, מקום סגור, לא ברחוב. נכנס חתול, בא התיישב על הבמה, בדיוק אנחנו מדברים על חתול. הקדוש ברוך הוא מוכן לעשות דברים כדי לעורר את האנשים לראות שכל פרט בחיים זה השגחה. יש אנשים שהתפעלו, וואו, איזה, זה לא יכול להיות מקרה. יש אנשים אחרי דקה חזרו לשגרה. זה ההבדל בין לוזר לווינר. ווינר הוא מתעורר ברגע האמת. גם בכדורגל, בכדורסל. יש שחקנים טובים מאוד, אבל הם לוזרים. ברגעים הרציניים הם לא מביאים את הסחורה. ויש כאלה לא הכי טובים, אבל הם מתעלים ברגעים הנכונים. מי עדיף? הם יודעים להתעלות ברגע הנכון, ברגעים הקריטיים. משה במדור השני, ברקיע השני, המלאכים פסקו והחלו לספר בשבחה של תורה ועם ישראל. ברקיע הראשון דיברו רק על תורה. ברקיע השני דיברו על השבח של עם ישראל. איזה כיף להיות יהודי. בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם.
קדושים תהיו כי קדוש אני. מאות פסוקים על החשיבות של היהודים. עלה לרקיע השלישי, ראה גדודים של מלאכים מדברים על מעשה הבריאה של היום השלישי, פסקו והחלו לספר בשבחה של ירושלים. מדברים עכשיו על החשיבות של ירושלים. עלה לרביעי, מצא ערלים, זה סוג של מלאכים, קוראים במעשה יום רביעי, מספרים עכשיו את מעשה יום רביעי, פסקו והחלו לספר בשבחו של משיח. תורה, ישראל, ירושלים, משיח. עלה לחמישי, מצא מחנות, מחנות של מלאכים קוראים במעשה יום חמישי, פסקו והחלו לספר בעצבונה של גיהנום. מה הולך שם בגיהנום? כמה אנשים שם צועקים ובוכים וצורכים? אתם יודעים שבגיהנום יש נהרות, יש את אושוויץ, ומשני הצדדים של המחנה יש נהרות. עכשיו אני שואל אתכם שאלה, למה יש נהרות מצידי המשרפות בגיהנום? כתוב עוברי בעמק, עמק זה מקום עמוק, עוברי בעמק הבכה. מה זה עמק הבכה? מקום ששם בוכים, מקום עמוק ששם כולם בוכים. מעיין ישיתוהו, יש שם מעיינות, נחלים. שואלים, מה שייך בגיהנום נחלים? מה הקדוש ברוך הוא עשה נוף יפה לאלה שנשרפים שם? מישהו אכפת לו מהנוף? תגידו, באושוויץ היה אכפת ליהודים המסכנים שם אם יש שם נוף מסביב או לא? אם יש הרים או עצים? ומי אכפת במצב הזה מהנוף? למה הקדוש ברוך הוא דאג שיהיו נחלים מסביב לגיהנום? מי יודע? שלא יברחו? אפשר לברוח מהשם בעולם האמת? בעולם הזה אי אפשר. תשאל את יונה, הוא יספר לך, הוא ניסה לברוח. מי יכול לברוח מהשם? רבותיי, תשמעו טוב טוב מה אני אומר לכם פה היום. הקדוש ברוך הוא לא ברא שם שום נחלים ושום מעיינות. יש מסביב עמק, והוא התמלא בדמעות של כל היהודים הרשעים שנכנסו בגיהנום מהרגע שהם שם. מאות שנים הם לא מפסיקים לשנייה לבכות, צועקים ובוכים וצורכים. איי, על מה אתה בוכה? אני כבר לא בוכה על הכאב הפיזי, התרגלתי כבר לאש, לשריפות, לכאבים, אני לא בוכה כבר על זה. אז על מה אתה בוכה? אני בוכה שנתנו לי דיסקים של הרב ועשיתי צחוק. אני בוכה שהזמינו אותי לשיעורים ולא הלכתי. אני בוכה שהתחננו אליי לבוא לסמינר ולא הלכתי. אני בוכה שהרב דיבר איתי, הוכיח לי את כל האמת וחזרתי לשטויות. יכולתי להינצל מפה, על זה אני אוכל את הלב. פעם אחת היה זה בחור ארנון, בן 20, רזה כמו מקל, גבוה, שער צבוע חצי צהוב, חצי כתום, והצבע החום הרגיל שלו, שלושה צבעים, כמו רמזור. אמרו לי, ארנון הזה עושה פריקים, שחק משחקים, כבר שני סמינרים מבטיח שיבוא ולא בא. אתה חייב להתלבש עליו, להביא אותו לסמינר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. איפה הוא גר? סטייטן איילנד. אין בעיה, אני הולך אליו. באתי אליו לפני הסמינר, ארנון, אני עליך אישית לוחצת, אתה חייב יום שישי להגיע לסמינר. אומר, כבוד הרב, נתתי מילה, אני מגיע, אל תדאג. אני אומר לו, כן, אבל כבר נתת פעמיים מילה. אומר לי, לא, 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 יש לכל דבר גבול, הפעם אני בא. טוב, עשה עליי רושם שהוא רציני. יום שישי,
4 אין ארנון, 7 ומשהו שבת כבר, 5 אין ארנון, המלון כבר התמלא, כל האורחים של הסמינר מגיעים, אני בא לבחורה שם, תגידי, הגיע לכאן איזה אחד גבוה עם שער רמזור? לא, בטוחה ארנון, תחפשי בניירות, לא הגיע, הוא רשום לי פה, אבל עוד לא הגיע. 7 כבר, קבלת שבת, כבר התחילו בבית הכנסת לשיר. איפה ארנון? אין ארנון. אז זה לא היה כמו היום, כל אחד יש לו פלאפון. לא היה פלאפונים, אני מדבר איתכם לפני 20 שנה בערך. אני אוכל את הלב שלי, אני אומר, איזה עצלן, אני הייתי צריך לנסוע עד לשם, לאסוף אותו בעצמי. טוב, אני אומר, טוב, הוא חילוני. חילונים לפעמים מגיעים לסמינר גם כבר שהתחיל שבת. למעלה הם נוסעים, אולי עוד יבוא. אולי הוא בדרך, אולי הוא טעה. 8, אני עוד שואל אותה, תגידי, הוא בא במקרה? לא. כל השבת אני אוכל את הלב. איך זה יכול להיות? 3 פעמים הוא רימה אותנו? מוצאי שבת, שערוריה, כולם שערורים בסמינר. מה קרה? אל תשאל מה קרה. מצאו את ארנון יושב על הקורסה בסלון עם תיק מלא בבגדים וזה לסמינר, מת ממנת יתר. היה משתמש בהירואין, מצאו אותו אוברדוז, מת עם תיק ארוז לסמינר. אמרתי לעצמי, ריבונו של עולם, אני לא מבין אותך. אתה מעניש את הרשעים, קראנו בתורה, אי אפשר להכחיש, זה כתוב 10 פעמים. אבל למה בחור בן 20 שכבר הרס תיק לבוא לסמינר, שהרי ברור לך שאם הוא היה מגיע לסמינר, היינו מחזירים אותו בתשובה. אז הוא היה אולי חי, נהיה צדיק, נכנס לישיבה, היינו שולחים אותו לגנילה, מצילים אותו אולי. מה בער לך כל כך להרוג אותו בגיל 20? מאלו הוא לא תכנן לבוא לסמינר, אז הפסיד את הצ'אנס שלו, אבל כבר הרס תיק. כתוב רבותיי, האומר אחטא ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. וזה לא כתוב שזה מגיל 50, 60 ומעלה. זה יכול להיות בכל גיל. עכשיו אתה יודע את האמת, ואתה אומר, בינתיים אני אעשה מה שבא לי, יום אחד אני אחזור, כנראה שלא תחזור. כי כשתרצה לחזור, אתה תראה הקדוש ברוך הוא ירים נגדך את כל העולם. אותו השם שמשתוקק לראות אותך חוזר אליו, הוא יקים עליך את כל ההתנגדויות. למה? מי יכול לענות לי על השאלה הזאת? אבא שרוצה שהבן שלו יחזור הביתה אחרי 3 שנים שהוא זרוק מסומן ברחובות. 3 שנים, בושות בכל העיר. ועכשיו מי שאומר, דיברתי עם הבן שלך, הוא עבר גמילה, הוא נקי, הוא מת לחזור הביתה. איזה שמחה תבוא לאבא הזה בלב. סוף סוף. 3 שנים הוא לא ישן בלילות. אם האבא הזה עכשיו יצא וישלח כל מיני עבריינים שימנעו מהבן הזה לחזור הביתה. זה ייתן לו מכות, זה יסגור אותו, זה ידחף לו את האוטו לוואדי. זה יעשה לו פנצ'ר, כל אחד עם מלאכי חבלה. מה יגידו על האבא הזה? מה יש לו זה? מצד אחד הוא 3 שנים מתפלל מתי ישוב אליי בני, ועכשיו שהבן החליט לחזור, הוא עושה הכל כדי לזרוק אותו החוצה? הגיוני או לא? אבל זה מה שכתוב, זה על הקדוש ברוך הוא כתוב. מי יכול להגיד לי את ההיגיון פה? מי יכול? הרי כתוב בכל צער הטעם לא צער. שאתה סובל, השם סובל. אז מה, הוא סדיסט? הוא נהנה לענות את עצמו? אבא נהנה לענות את הבן שלו בזמן שהוא סובל יותר מהבן? מה אתם אומרים? מה התשובה לקושייה הזאת? התשובה רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא זה שמערים עליו את הקשיים. להפך, השם בכיליון עיניים חיכה מתי הוא כבר יחזור. הרי כתוב, כי מה השם אלוקיך שואל מעמך, כי אם להירא את השם.
הלוואי ואותי עזבו ותורתי שמרו, מאור שבא מחזירם למוטב. יש המון פסוקים. מי ייתן והיה לבבם זה להירא אותי. מי ייתן, זה כמו שאדם אומר, אך, הלוואי, הלוואי, אני מתחנן, הלוואי. הקדוש ברוך הוא מתחנן אל הבנים שלו, הלוואי שהייתם מייחדים את הלב שלכם אליי וחוזרים אליי. להירא אותי, להבין מי זה השם, הלוואי. נו, אז עכשיו שכבר באתי אתה בועט בי? ודאי שלא, מה השאלה? מי עושה את זה? השטן. השטן הוא הצד ההפוך, סיטרה אחרה, הצד השני, האחר. ממתי לשטן יש כזה כוח? התשובה, השטן הוא הקטגור, התובע. יש תובע כללי בכל מחוז, יש את התובע בבית משפט, יש שופט, יש הגנה, סנגור, ויש את התובע, ויש מערכת משפט שהיא עובדת על צדק. השופט לא יכול לעשות מה שבא לו, גם אם אתה, הוא מאוד מחבב אותך ואתה נאשם שמאוד מוצא חן בעיניו, השופט מוגבל, הוא לא יכול לעשות מה שהוא רוצה, יש חוקים, יש תובע, אם התובע מביא ראיות, אין מה לעשות לשופט. והשופט מת לשלוח את הנאשם לעבודות שירות. ממש כואב לו הלב לשלוח אותו למאסר ממושך. אבל התובע אומר, אדוני השופט, כבר יש לו על תנאי. כתוב שבפעם הבאה שהוא יעשה את העבירה הזאת, מינימום 3 שנים הוא חייב לשבת. זה חתום על ידי אותו שופט, אין מה לעשות, זה החוק. והקדוש ברוך הוא משתוקק שיחזור אליו בנו, והשטן רץ לחבל בזה רגע לפני שזה יקרה, כי אם זה יקרה זהו, הוא כבר יחזור בתשובה. את כל הכוח שלו השטן שם עליו. כמה פעמים קרה שבחורים בניו יורק מובטלים, שלא הייתה להם עבודה, ואני שכנעתי אותם לבוא לישיבה, וקבעתי איתם ליום מסוים שאני אבוא לאסוף אותם, ואני אמרתי להם, תדעו לכם, היום יום ראשון, אני מגיע לאזור שלכם ביום רביעי, ואחרי הדרשה אני אאסוף אותך עם התיקים, אבל אני כבר אומר לך שמעכשיו עד יום רביעי אתה תמצא אחלה עבודה. כבוד הרב, אני שנה מחפש עבודה, לא מצאתי. מעכשיו עד יום רביעי נמצא עבודה? אני אומר לו, כן. שנה השטן לא ישתדל למצוא לך עבודה. למה שיהיה לך עבודה? מה לו ולך? הוא שונא אותנו, השטן. עכשיו שהשטן רואה שאתה עומד לעלות לישיבה והוא כבר רואה שאתה תהיה רב בעוד 10 שנים, הוא ייתן לך עבודה, גם תהיה נהג של ביל גייטס אם הוא צריך. אל תדאג. וכמה פעמים לצערי צדקתי. וואה, כבוד הרב, אתה נביא. לא נביא, אבל פשוט יודע איך זה עובד. עכשיו שעמדת להינצל, קח עבודה, רק אל תלך לישיבה. פעם היה איזה בחור אחד, בא אליי הרב משה מלכה עליו השלום. רגע, לא, זה היה בפעם השנייה. פעם הראשונה, הבחור הזה בא לסמינר שלנו, מהסמינר העלינו 5 בחורים לישיבה. ישר מהסמינר, לא חזרו הביתה עם התיקים של הבגדים, אל תדאג, יש שם מכונת כביסה, הכל. שלא ילכו חזרה לשכונה, הכל מתקרר עד מחר. אחד מהם קראו לו איציק. כל השנים אני משתמש בשם הזה איציק, איציק, זה הוא, איציק. האיציק הזה הגיע עד לישיבה והיא מסתכל עכשיו מהחלון, והוא רואה בתוך הישיבה, הוא מסתכל מהחלון, מה הוא רואה? כולם לבושים לבן, צעקות, גמרות, כיפות, זקנים, פאות, אתם יודעים, מפחיד, חילוני בא לכזה מקום, הוא מקבל פחד. ישר אני קולט עליו שהוא בלחץ, אומר לי, תשמע, אני עשיתי טעות, הייתי צריך לנסוע להורים, להביא בגדים, איך עכשיו אני אשאר פה וזה אין לי בגדים? הוא אומר לו, מה, ולא ידעת את זה לפני שעתיים שהיית במלון, בסמינר? מה עכשיו פתאום נזכרת בבגדים? אמרתי לו, אין לך מה לדאוג, איציק, תתקשר לאמא שלך, תגיד לה מה להכין, אני אישית נוסע להביא את המזוודה שלך.
לא, כבוד הרב, מה אתה כזה לחוץ? אם צריך גם שיביאו את זה ב-UPS, בחופצה. לא, יש דברים, היא לא תדע. אתם יודעים, עכשיו, זה ויכוח בין שני נוכלים. נוכל אחד שמתכוון לטוב, ונוכל אחד שמתכוון לרע. כתוב, אם נבל תתנבל, לא? אני מנסה להרים עליו שלא ייפול בפח וילך לעזאזל, והוא מנסה להרים עליי שבטעות לא ייכנס לישיבה, כן? זה מלחמת מוחות. מי בדרך כלל מנצח במלחמות האלה? זה שהשטן לצידו. יש לו אחלה עזרה, לא? לא שלא עזר, לא הצלחתי להכניס אותו בפנים. אמר, טוב, טוב, כנס שעה, אתה כבר פה. אמרתי, למד שעה, יפתח לו הלב. לא הסכים. נעלם, נסע. חלפו להם כמה שנים, הוא מרים לי טלפון, בוכה בקו, אני חייב לבוא אליך לשבת, יש לי כל כך הרבה מה לדבר איתך. טוב, תבוא השבת. מהר הוא בא אלינו למונסי, פרצוף, לא 9 באב, 90 באב. לא ראיתם כזה פרצוף נפול. בחור צעיר. מה קרה, איציק? אתה בסדר? איזה בסדר? הכל לא בסדר. מה קרה? אחותי ברחה מהבית עם איזה גוי אחד שחור מאיזה שכונה של פושעים בפילדלפיה, בגטו של שחורים שם, כולם שם עם קעקועים ואקדחים. יש לה חבר גוי, ברחה מהבית איתו, האחורה צעירה בת 18-19, ההורים שלי הרוסים בבית. אני מהיום שהייתי פה והלכתי כבר 2 הפלות עשיתי, 2 תינוקות רצחתי, ואני על הפנים. אם תעזור לי להציל את אחותי, כל מה שאתה אומר לי אני נשבע לעשות, מה שתגיד לי, אני לא מתווכח. אני אומר לו, אתה תבוא ללמוד בישיבה? הוא אומר, בטח, ישיבה? כל מה שתגיד לי אני עושה, רק תצילו את אחותי. קיצור, חברתי עם איזה אחד, מבצע של קומנדו היה להציל אותה. אמרתי לו, תגיד לדוד שלך, יש לו וילה גדולה, שיעשה שיעור, יזמין את כל העיר, ותגיד גם לאחותך שהיא גם כן תבוא ואני אדבר איתה. הוא אומר לי, איך? אנחנו לא יכולים להיכנס לשם. מי שנכנס לשם לא יוצא חי. לבנים לא יכולים להיכנס לשם. לא יכולים, יהרגו אותך שם, אמר. אמרתי, יש איזה מישהי שהיא איתה בקשר? יש לה איזה חברה שאנחנו מאמינים שהיא מדברת איתה. דרך החברה הזאת תגיד לה שאני בא במיוחד לדבר איתה. נס, 12 בלילה נגמרה הדרשה, אומרים לי, היא מחכה פה למטה, היא לא רוצה ליד האנשים לדבר, היא למעלה פה מחכה. עליתי קומה שנייה בווילה הזאת, מה זה בתחנונים, התחננתי אליה לבוא איתי, עכשיו אני אקח אותך למונסי, נשים אותך במשפחה, לא ידעו איפה את. כבוד הרב, אני יודעת שאתה צודק, כל לילה לפני שאני הולכת לישון, אני אומר את שמה ישראל ובוכה לקדוש ברוך הוא, אבל אני לא יכולה לעזוב. אני אומר, למה את לא יכולה לעזוב? הנה, אני עכשיו לוקח אותך, אף אחד לא ידע איפה את. אני אשים אותך באיזו משפחה דתית, חודש, חודשיים, תהיי שם המלכה, מה אתה? כן, אתה צודק, אבל לא, לא, לא. אמרתי לה, את יודעת מה יקרה? בפעם הבאה שאת תדברי איתי, את כבר תהיי בהיריון, ואז יהיה הרבה יותר קשה. לא, לא, כבוד הרב, אני נזהרת, סיפורים. לא עבר חודש, נתתי לה את הכרטיס שלי. היא מתקשרת, אתה צודק, אני בצרות, אני בהיריון. את מוכנה עכשיו לבוא? כן. שלחתי איזה בחור אחד, צדיק, ממש סיכן את חייו, לקח איתו איזה מישהו, הלכו לחנץ אותה. קבעו איתה באיזה מקום, היא עמדה שם, באו, לקחו אותה. עכשיו היא בדרך למונסי. עכשיו אני אומר, יש לי 1.5 שעות להתארגן, איפה אני אשים אותה? כל השערות של הגריז, עגילים בגודל של מילונים, עגילים באף, מדברת כמו אלה בגטאות של פילדלפיה. אני צריך להכניס אותה עכשיו במשפחה חרדית, עם ילדים, עם פאות. יראו אותה שם, יקבלו אליהם. גם כן, ג'ינסים, קרועים, כל הדברים האלה. איפה אני אכניס אותה עכשיו? אם אני מביא אותה אליי הביתה, לי כבר לא יהיה בית.
אמרתי, יש לי חבר אחד צדיק, מרוב שהוא צדיק, הוא מוכן למות בשביל השם. רק הוא יקבל אותה במצב הזה. הוא ואשתו, זוג צדיקים. אני מרים לו טלפון, שמעון, יש מצווה עכשיו של הצלת נפשות. איפה? זה בדרך אליך. מה, דבר? אני מביא לך איזה בחורה שחילצנו אותה עכשיו מהגטו, מאיזה גוי אחד וזה ופה ושם. אומר לי, מה אתה אומר? אני אומר לו, כן, אבל שמע, זה קצת בעייתי, כי היא נראית ככה וככה, אני מכין אותו, שלא יקבל את השוק של החיים שלו. אומר, וואו, נראה לי, סיבכת אותי עם אשתי טוב. אמרתי לו, אין ברירה, אין זמן עכשיו, אין זמן עכשיו להתפנק. הורדתי אותה אצלו בבית, אני כל יום הייתי בא אליו בצהריים, בהפסקת צהריים של הישיבה, כל יום. שלושה ימים לא הראיתי את הפרצוף שלי מרוב פחד. אמרתי, איך אני עכשיו אבוא לשם, אחרי מה שהפלתי עליו כזה תיק. ראיתי אחרי שלושה ימים, אין תלונות, אין כלום. אמרתי, טוב, נו, אני דופק בדלת, נפתחה הדלת בקו ישר למטבח. אני רואה אותה עם סמלה של רבנית, שיער אסוף, הלך הגריז, ירדו העגילים והמילונים. נראית כמו בת יעקב. אני אומר, איך עשיתם את זה בשלושה ימים? תשמע, היא נשמה טובה וזה, טוב, עכשיו היא בהיריון. דיברתי עם איזה מישהו, הוא אומר, אל תדאג, יש לי כבר משפחה שמוכנה לאמץ את הילד, ייתנו לה 25 אלף דולר מתנה. אני בא אליה, אני אומר לה, הנה, יש גם מאמץ לתינוק, ילדה היא בת 19. אני רואה שהיא לא כל כך מבסוטית. אבל המשפחה היא משפחה של אנשים דתיים לבנים. אם התינוק יוולד שחור, כולם ידעו שזה לא הבן שלהם, הם לא רוצים. הם רוצים תינוק לבן לאמץ, שיחשבו שזה תינוק שלהם. לא רוצים להגיד, זה ילד מאומץ, אנחנו לא יכולים להביא ילדים לעולם. אז התחלנו לקרוא תהילים כל התשעה חודשים. ברוך השם נולד תימני. חצי חצי, בסדר. באנו, אמרנו לה, הנה 25 אלף דולר. אמרה, מה פתאום, אני לא אתן את התינוק שלי בעד מיליון. ככה זה, אישה יולדת, היא לא נותנת את התינוק. נס כזה, השתתחה עם איזה בעל תשובה, נולד להם ילדים חסידים, היום הוא כבר רבי גדול, עומדים שעות בתור להיכנס אליו. בעלה. סיפור הצלחה. בינתיים אני עם איציק, אמרתי לו, איציק, עכשיו כל מה שאני אומר אתה עושה, נכון? מהר, עזוב הכל, תיכנס לישיבה. אומר לי, כבוד הרב, אני לא יכול וזה. פתאום, יום אחד בא לרב משה מלכה, זכר צדיק לברכה. אומר לי, אתם לא מתביישים? בחור יהודי עובד באיזה חנות, עכשיו באתי לשם וזה, התחלתי לדבר איתו, הוא גר עם איזה אחד, ישמעאלי בבית. לך מהר. אני אומר, מה השם שלו? הנה רשמתי פה את השם. אני מסתכל, אני רואה זה אותו אחד. מהר, אני מטלפן אליו, אתה לא מתבייש, הרב מלכה מביא לי עליך את השם. הכנסתי אותו לישיבה, היום הוא רב, רב גדול הבן אדם הזה, באיזה מדינה. הלך לאיזה מדינה, גמר את השס, נהיה תלמיד חכם. אתה לא יודע איך זה התגלגל. איך הכל פה התגלגל? היה פה ניסי ניסים היה פה. משה עלה לרקיע השישי, מצא מלאכים מדברים על היום השישי בבריאה, פסקו והחלו לדבר במעשה גן עדן. חמישי היה גיהנום, שישי גן עדן. ומבקשים מהקדוש ברוך הוא ליתן חלקם של ישראל בגן עדן. עלה לרקיע השביעי, הוא מצא אופנים ושרפים וגלגלים ומלאכי רחמים ומלאכי חסד וצדקה ומלאכי רטט וזיע. תראו כמה סוגי מלאכים יש. מיד אחז משה בכיסא הכבוד, החלו לקרות במעשה יום השביעי. יום השישי, נכון? ויחולו השמיים והארץ, טוב. ופסקו והתחילו לספר בשבחה של
מה נשאר? בשבחה של תשובה מעל הגן עדן, מעל ירושלים, מעל עם ישראל, מעל הכל, מעל התורה אפילו. החלו לספר בשבחה של תשובה, מה מעלת התשובה שאדם חוזר בתשובה, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו, ושב השם אלוקיך וריחמך. אני אתחיל לרחם עליך רק אחרי שאתה תשוב אליי, באמת, לא בלוף. לא רגל אחד בישיבה, רגל אחד בדיזינגוף. זה לא עובד ככה. ללמדך שהתשובה מגעת, הכוונה מגיעה, עד כיסא הכבוד. שנאמר, שוב הישראל עד השם אלוקיך, מה ההמשך? כי כשלת בעווניך. עשיתם מספיק פשלות, מספיק, די. הוגעתם את השם בדבריכם. זה מה שכתוב על ימות משיח, שארית ישראל לא יעשו עוולה ולא ידברו כזב. לא יהיו יותר גנבים, לא יהיו יותר שקרנים, לא יהיו אנשי עוול. אחרי שהמשיח יבוא, כל הזבל של העולם יתנקה ולא יישאר ממנו פירור. רק צדיקים יישארו בעולם. ואני שואל אתכם היום, רבותיי, ואני גם שואל את עצמי כל יום, וגם היום, האם אנחנו אנשים ישרים? התשובה היא לא. האם אנחנו נקיי כפיים ולא גוזלים כלום? התשובה היא לא. האם אנחנו אנשי אמונה? התשובה היא לא. האם אנחנו עמלים בתורה יום ולילה, מוסרים נפש עבור התורה? התשובה ודאי שלא. האם אנחנו אנשים קדושים וצנועים? ודאי שלא. האם אנחנו בעלים ונשים טובים לבעל האישה ואישה לבת? ודאי שלא. האם אנחנו הורים טובים ומחנכים את הילדים לעבודת השם כמו שצריך? ודאי שלא. יש לנו ביטחון בהשם? אפס, כלום, שום דבר. האם הפה שלנו נקי מקללות ומגזל ומרכילות? ודאי שלא. האם אנחנו מתפללים בזמן מעומק הלב? ודאי שלא. אז מה כן יש בנו? מה יש? אנחנו אנשי צדקה, רובנו קמצנים. אז מה יש בנו? יש כאן מישהו שהוא יכול להוציא את עצמו מהרשימה שנתתי פה? הוא כן, מי שבתוך התורה עמוק הוא ניצל מכל זה. אני מדבר על אלה שלא בתוך התורה עמוק. חזק וברוך. אז אם אנחנו מקבלים בכל הקטגוריות מספיק בקושי, בעצם לא, בלתי מספיק. יש פחות, בלתי מספיק זה פחות ממספיק בקושי, נכון? מספיק בקושי זה נשמע משכנע, מספיק, אבל איך אומרים? בקושי. עברת, אבל בקושי. לא, לא, זה בלתי מספיק. 40. שומעים? אז מה יהיה? אני שואל, מה יהיה? אמר רבי עקיבא, זמננו עוזל. יש עוד כמה דקות לשאלות. שבעה דברים קדמו לעולם, ואלו הן, תורה, תשובה, גן עדן גיהנום, כיסא הכבוד, בית המקדש ושמו של משיח. מה מיוחד בשבעה דברים האלה שהקדוש ברוך הוא היה צריך לייסד אותם לפני שייסד את העולם? התשובה שעיקר בריאת העולם היא בשביל האדם, שהעולם התחתון הזה פה, האדם מושל בכל העולם התחתון, בבהמות, חיות, עופות, דגים, שרצים וכו'. מאחר שעיקר הבריאה היא עבור האדם, אם כן הוא צריך להקדים את התורה שהיא קיום העולם, שנאמר, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. כיוון שהקדים את התורה, אז היה חייב להקדים את התשובה גם. כי כיוון שיש בתורה עשה ולא תעשה ועונשים קשים, חייב לתת לאדם תקווה.
שינצל מהעונשים האלה, אז הוא היה חייב גם תשובה. ואז גן עדן וגיהנום, שזה שכר ועונש, שזה גם כן חלק מהתורה. כתוב, ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו, והייתה להשם המלוכה, והיה השם למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. למה לשפוט את הר עשיו ולא את ישמעאל? ועלו מושיעים בהר ציון, מושיעים זה המשיח. יבוא המשיח וישפוט את מי? את הר עשיו. והייתה להשם המלוכה. בדרך לכאן שמענו את הישמעאלים צועקים בערים, בכביש, בגליל, מצד ימין ושמאל ישמעאלים, יש להם את הצריכים האלה של המסגדים. אני פתאום שומע אללה אכבר, הם צועקים, פללים מנחה בין הארבעים, שעה שבע ועשרה היה מנחה, מנחה אחמד, מוחמד, מארגנים מניין. הם מאמינים באל אחד, לא עשו לו שיתוף, לכן אין בעיה איתם. כתוב, ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו. למה? למה צריך לשפוט את הר עשיו? והייתה להשם המלוכה, והיה השם למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אצל הערבים כל הזמן השם אחד ושמו אחד. אף פעם לא עשו לו סגן או בן. חייבים לנקות את העובדי עבודה זרה הנוצרים האלה מהעולם, הצאצאים של עשיו, לשפוט את הר עשיו, כי כל עוד הם קיימים אי אפשר להגיד השם אחד ושמו אחד, זה לא בכל העולם. לכן כל הצאצאים האלה שמאמינים באלילים ובשיתוף, חייבים קודם כל לתת להם את גמולם הרע, כי הם פגמו בייחוד של הקדוש ברוך הוא. אבל ישמעאל לא מופיע פה בפסוק. ישמעאל, על מה יקבלו עונש? על גלות ישמעאל, על כל הצער והצרות שעשו לנו, גלות חמישית שהיא הקשה מכולם. ועתידים בני ישמעאל לעכב מבני ישראל בשובם למולדת, הזוהר אומר. כל העולם הצביע באום שנחזור לארץ הקודש, אף אחד לא חלם שהישמעאלים שהיו פה בזויים ועלובים ומתים פה ממלאריה ושחפת, פתאום ירימו ראש. אף אחד לא חלם. הרי מעולם לא היה כאן עם פלסטיני. אתם יודעים שזה הכל המצאה ושקר. לא היה להם מדינה ולא צבא ולא דגל ולא המנון ולא ממשלה ולא כלום. סתם היו כאן כמה פלחים ערבים, חיים פה בביצות, חיי גיהנום היה להם. הם כל כך שמחו שהגיעו היהודים האשכנזים לכאן ב-1880, הם רקדו משמחה. הנה היהודים הפריירים האלה באו לקנות את האדמות מאיתנו. מכרו להם פה אדמות שמדדו אותם עם חבלים. היום כל חלקה כזאת שמכרו להם באזור תל אביב, רמת אביב, שווה מיליארדי דולרים. ב-$1,000 הם קנו דונמים, כל רמת אביב, תל אביב, צפון תל אביב, תל אביב הקטנה. הכל היה ביצות. באו לכאן אשכנזים, חסידים, יואל משה סלומון, זרח ברנט, נטעו פה עצי אקליפטוסים, ייבשו את הביצות, הקימו חמש ערים, דגניה, ראשון לציון, פתח תקווה, ראש פינה. מה היה החמישי? טוב, ראשון לציון, דגניה, פתח... לציונה? טוב, אולי. לא יודע, כבוד הרב, אני לא הייתי בכיתה באותו יום. בקיצור, אם מישהו שואל אותך מי הקים את המדינה, אל תתבייש. תגיד להם, החרדים הקימו את המדינה. ואם לא היה חרדים, לא היה לחילונים לאן לבוא. מי שהקים את המדינה פה זה החרדים.
עם סגנים ופאות וכובעים שחורים. אתם לא מאמינים? תכניסו בגוגל, יואל משה סלומון, זרח ברנט, אריק איינשטיין עשה עליהם שיר. לימדו אותנו את הדברים האלה בבית הספר. רק פרט אחד הורידו. מה, כבוד הרב, מה זה? רק פרט אחד לא אמרתי, שהם היו חרדים. זה דאגו שלא נדע. סיפרו עליהם ניסים ונפלאות. כל עוד התלמידים המסכנים לא יודעים שהם חרדים, אין מניעה לספר שהם היו אנשים גדולים עם מעוף וחזון. העיקר שלא ידעו שהם היו חרדים, כי אז זה סותר את הכל. מה, מה, החרדים הקימו את המדינה ואנחנו גזלנו אותם מהם והכרחנו אותם להיות גויים, וגזרנו לתימנים את הפאות, והשלטנו את הקומוניזם ואת הקיבוצים ואת המושבים, וגנבנו מאות מיליארדי דולרים מקופת המדינה לקיבוצים הנכשלים, ואחר כך באנו לפקוט על כמה פירורים שנתנו לתלמידי ישיבות? הרצחת וגם ירשת? מה? קראו את הספר של הרב שלמה בן עזרי על העוולה שהייתה פה במדינה. הוא מביא הכל ממשרד החינוך, תמונות עם כל הדוחות, איך מחלקים את הכסף פה במדינה. פירור לא מגיע לחרדים, לעומת מה שהם נותנים להבימה ולקיבוצים ולכדורגל ולהצטדיונים ולמה שאתם רק רוצים. פירור לא מגיע. תסתכלו, תקראו, אני עד שלא קראתי את זה, לא האמנתי. לא יאומן, כי סופר איזה בלוף ועוולה יש פה בתשקורת, פה זה לא יאומן. מי הקים את המדינה? חרדים. ואחר כך בעלייה השנייה באו הקומוניסטים והשתלטו פה על הכל. ואם לא היו באים החרדים, הקומוניסטים לעולם לא היו מגיעים לפה, כי לא היה לאן להגיע. אחרי שהם בנו ערים פה, היה לשאר האנשים איפה, לאן לבוא. ואז הם באו ומכאן הכל התפתח. ועכשיו אומרים חרדים החוצה, לא רוצים אתכם פה. זה כמו שהאמריקאים מטיפים מוסר לישראלים, shame on you, you stole the land from the Palestinian people, גנבתם לפלסטינאים את האדמה, זה לא פייר, אוי עליכם. אז אני אמרתי לזה אחד, טיפש שכמוך, מי שגנב אדמה זה אתם, גנבתם לאינדיאנים את האדמה. אתם הגנבים. האדמה שלנו בתנך שלכם כתוב שהיא תמיד הייתה שלנו. פתאום הם מתבלבלים. לקראת סיום רבותיי, לא נשאר זמן. רוצים להציל את השנה, חייבים את הארבעה שבועות האלה לתת את כל הכוח. תורה ותורה ותורה, מי שלומד תורה זה מתקן את הכל. את הכל, הגאון מווילנה אומר. הכוח של התורה לתקן הכל, תקן את המידות, מתקן את האמונה, מתקן את הביטחון, משפר את התפילה, מציל את השלום בית, עושה אותך רגוע, אתה לא עצבני, אתה לא מתוח. אנשים בני 40 ומשהו פה כבר עם התקפי לב מרוב לחץ, חום, עצבים, מתח, לחצים, אוכל לא בריא. למה? הכל מתקשר לחוסר אמונה. מי שחושב שיום אחד אני אוכל להתפטר מהטרדות שלי ואז יהיה לי זמן להיות צדיק, אל תאמר לכשפנה שני שמה לא תיפנה. כבוד הרב, עוד מעט אני גומר את הפרויקט, אני מקבל את הצ'ק, מבטיח לך אני בא לשנה לישיבה. מעולם הוא לא גמר את הפרויקט, כי מיד התחיל עוד שניים ועוד ארבע. זה רק זה, זה רק זה, זה רק זה, בן 80, זה רק זה, כבוד הרב. אבל אתה לא תגמר את הפרויקט, אתה כבר 80, זה 5 שנים עכשיו לבנות את הבניינים, וזה מיד שתחיה עוד 5 שנים. זה גיל מסוכן מעל גיל 80, לא? לא כואב לך שבאמצע הפרויקט פתאום תמות? מה יקרה? השותפים יגזלו, אף אחד לא יודע את כל הפרטים של הדיל. אין, הוא לא יכול לעצור. פעם באה אליי איזו אישה אחת בניו יורק, מגונדרת, רואים שהיא עשירה, אומרת לי, כבוד הרב, אני ממוטטת. מה קרה? אני כבר לא ישנה הרבה זמן, לא יכולה לישון. אמרתי, מה קרה? את לא מרגישה טוב, מה? לא, בעלי נפטר לפני כמה שבועות,
לא בעלה, הגרוש שלה, סליחה. אחת שהתגרשה ממנו, בזמן שהם היו נשואים, היה להם חברה לנדלן. קונים, משפצים ומוכרים, עשו הרבה כסף. אחרי שהם התגרשו, היה להם עדיין איזה בניין אחד, שהיה עדיין בתהליך של בנייה, והם התגרשו באמצע. והם סיכמו שאחרי שהם יסיימו את הבניין וימכרו, אז כל אחד ייקח את החלק שלו, ואין להם יותר שום קשר, הם לא עובדים יותר, זהו. הם עכשיו תקועים בפרויקט, אין להם ברירה. והוא מת באמצע מהתקף לב. ועכשיו היא גמרה את הבניין, ומכרה אותו, ולקחה את כל הכסף. למי היא תיתן את הכסף? במילא היא בסוף תיתן לילדים שלה את הכל יום אחד, האלמנה הזאת. אם אפשר לקרוא לאלמנה, כן. ומה קרה? כמעט כל לילה הוא בא אליה בחלום וצורח. אני אהרוג אותך, גנבה. תחזירי את הכסף שגנבת. הבן אדם בגיהנום, מה מפריע לו? הכסף של הבניין. אמרתי לה, את רצינית? אמרתי לי, אתה לא מאמין. איזה צעקות, איך הוא צועק, איך הוא משתולל. הרוח שלו בא אליה בחלומות בלילה. תחזירי, תחזירי. אמרתי לה, אז למי הוא רוצה שתחזירי? מה, הוא רוצה שתזרקי לו את זה בתוך הקבר? אני לא יודעת. היו צריכים לעשות לה כל מיני תיקונים בישיבה שהוא ילך ממנה. אתם חושבים שזה צחוק? לפני 450 שנה היה רב גדול, קראו לו המהרש"א. הוא מופיע בסוף של הגמרות. מוח, מחשב פרייר לידו. איזה מוח היה לו. המהרש"א הזה היה לו שערות ארוכות כמעט עד הרצפה. אם אתה ראיתם רב עם כזה שערות, התשובה היא, הוא לא היה הולך לעולם לישון. היה לו מנורה ככה כמו זאתי, אבל הוא היה קצת יותר קטנה כנראה. הוא היה קושר את השערות למנורה, וכל פעם שהוא היה נרדם, הראש נופל, זה היה מושך לו את השערות והוא היה מתעורר. שמעתם? לא היה כמו היום שעונים מעוררים. ככה רק שהראש שלו נופל, זה מושך לו את השערות והוא מתעורר. ככה ימים שלמים הוא היה לומד. פעם אחת, יש איזה רב גדול, גם כן ממפרשי הגמרא, קוראים לו רב שמעון שקופ. כל ישיבה לומדים את הספרים שלו. שאלו את הבת שלו, איך זה שאבא שלך גדול עולם היה מעשן? זה ביזיון בשביל רב כזה תלמיד חכם לעשן סיגריה? מה זה פה? היא אמרה, חס וחלילה, חס ושלום, מעולם אבא שלי לא שם סיגריה על שפתיו. אמרו לה, גברת, בעינינו ראינו. היא אומרת, אתם לא הבנתם. הוא פשוט לא היה הולך לישון. כל פעם שהוא היה מרגיש שהוא עייף, הוא היה מדליק סיגריה ומחזיק אותה ביד, והוא היה לומד, ואז הוא היה נרדם, ואז הסיגריה הייתה מגיעה לסוף, שורפת לו את האצבעות, והוא היה מתעורר. שומעים? יש כאלה אנשים גם היו בעולם. העיקר שאני לא אפסיד עוד שעה תורה. בקיצור, המהרש"א יום אחד מגיע אליו תלמיד ישיבה. כבוד הרב, אני לא ישן יותר. אני לא יכול לישון ולא יכול ללמוד. אומר לו, מה קרה? אומר, לפני שבועיים היה לוויה של איזה רשע אחד גדול פה בעיר, רשע כופר, ובזמן שהביאו את הגופה שלו לבית הכנסת, אני הרמתי את הסדין ונתתי לו ככה מכה עם האצבע על האף, וכל התלמידים שהיו שם הישיבות צחקקו. רשענו, מה? תלל בו. נתתי לו מכה, ככה קטנה עם האצבע. עכשיו כל לילה הוא בא לי בחלום כמו רוצח, משתולל, צורח, אני לא אעזב אותך עד שאתה תמות. אני מפחד להירדם כבר. אין לי יום, אין לי לילה, לא מסוגל לפתוח את העיניים יותר. אומר לו המהרש"א, זה לא יכול להיות. איך נותנים לבן אדם הזה, אני מכיר אותו, זה היה הרשע הכי גדול פה בעיר. איך בשמיים נותנים רשות לרשע כזה להפריע לתלמיד ישיבה שלומד תורה כל היום?
אמר לו, אני רוצה לבוא לישון איפה שאתה ישן בלילה. ברגע שתתעורר, אני אפנה אליו שידבר איתי. רוח של הרשע הזו. הלך לשם המרשע, פתאום הוא התחיל לצעוק, אומר לו, דבר איתי. אומר לו, כבוד הרב, איתך אין לי שום עסק. אני באתי להתנקם מהתלמיד הזה. אומר לו המרשע, תגיד לי בבקשה, משהו פה לא ברור לי. איך בשמיים מסכימים עם מה שאתה עושה? הרי אתה היית מחלל שבת, בועל מידה, אוכל טרף, מתלבש כגוי. איך נותנים לך רשות להפריע לבחור הזה שכל היום יושב ולומד תורה? אומר לו, כבוד הרב, תרשה לי לתקן אותך, אני לא הייתי הכי רשע כמו שאתה חושב. היה לי גם כמה זכויות. אומר לו, מה הזכויות שלך? הוא אומר, אני פעם אחת הלכתי פה על הגשר מעל הנחל, ופתאום שמעתי מישהו תובע צועק, והייתי לבוש בבגדים יפים ויקרים, קפצתי למים, שחיתי והוצאתי משם את הבחור. ואחרי שהצלתי את חייו, התחלנו לדבר והתברר שהוא בחור ישיבה. ונתיידדנו, כי כבר הצלתי את חייו, והוא סיפר לי שהוא מאוד עני, ואין לו כסף, ואין לו משפחה, ואמרתי לו שאני אתמוך בו, אני אתן לו כל חודש 200 רובל. לא מי יודע מה, כן? אבל דמי כיס שיוכל לחיות. ומאז כמה שנים, כל חודש הלכתי לו 200 רובל, והוא היה יושב בזכות זה ולומד בישיבה. אמר לו המרשע, עכשיו הכל ברור לי. מה ברור? בוא נראה אם הבנתם. אחרי שהוא סיפר את הסיפור הזה, המרשע הבין הכל. מה הוא הבין? ככה גם אני חשבתי בהתחלה, אבל זה לא. זה לא אותו תלמיד. נראה לך שזה שהוא נתן לו 200 רובל כל חודש והוא הציל את חייו, הוא ייתן לו מכה באף? ראיתי הרבה כפויי טובה בחיים, אבל עד כדי כך, אתה יודע מה? בעצם גם הכל יכול להיות. אני, יש פה אנשים במדינה הזאת שאני את הנפש שלי מסרתי בשבילם. צאתי אותם מהרחוב, הבאתי אותם לישיבה, החזרתי אותם בתשיבה, כל שבת היו אצלי חודשים. בסוף הלכו פה לחלק נגדי פליירים ודברים, ולספר עליי כל מיני צ'יזבטים. אז הכל כבר יכול להיות. בעולם הזה הכל יכול להיות. אבל בכל זאת זה לא מסתבר שהוא ייתן לו ככה מכה לאחד ששולח לו כסף כל חודש. קשה להאמין. כן? ראיתם מה זה שלומדים בישיבה? המוח חד, מיד הוא הביד. אמרנו המרשע, עושים לך פה תרגיל משמיים. כשהגעת לשמיים, השטן הביא את כל העבירות שלך. ואז בא הסנגור, אומר, רגע, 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 אי אפשר לשפוט אותו. הוא תמך בבחור ישיבה. ועכשיו יודעים כולם שאתה רשע. למרות ששלחת כסף לבחור ישיבה. אבל יש להם בעיה טכנית. הזכויות של התורה, כמו שהוא אמר, כל מה שהוא למד בא גם אליך. יש פה בעיה, תקו. נותנים לך ששבאת בשמיים והתלמיד ישיבה הזה נתן לך מכה באף, הוא בייש אותך, פגע לך באגו. שאלו אותך מה אתה רוצה לעשות, אני רוצה להתנקם בו. אמרו לך בבקשה, לך תתנקם בו. למה נותנים לך לבוא ולהפריע לתלמיד ישיבה? נכון שזה לא בסדר שהוא נתן לך מכה, אבל כמובן, מה? זה מצדיק עכשיו את כל הנקמה הזאת? למה נותנים לך רשות? כי בדיון הבא במשפט שלך יוכיחו שכולך בלוף, שבאמת לא אכפת לך מבחורי ישיבה ולא מתורה ולא כלום.
זה ששלחת 200 דולר לבחור, זה לא בגלל שהוא לומד בישיבה. גם אם היה איזה אחד שעובד באינסטלציה והוא עני, היית שולח לו כסף. זה לא בזכות התורה. ואיך יוכיחו את זה? שאתה מפריע לתלמיד ישיבה ללמוד. אז אם אתה תומך בתורה ורוצה שילמדו תורה, ולכן אתה נותן כסף לישיבה או לתלמיד ישיבה, לא ייתכן שבאותה עת אתה תיקח תלמידים החוצה מהישיבה. לא ייתכן. אם אתה מחזיר בתשובה, לא יכול להיות שאתה תלך להפריע למחזיר בתשובה אחר. לא יכול להיות. כי אם אתה עושה את זה, זה מראה שכולך בלוף. ואם אתה בעל צדקה ואתה רוצה לעזור למסכנים ומישהו אחר בא לעזור להם ואתה הולך להפריע לו, סימן שכולך בלוף. מובן? ואם אתה בא אומר לאנשים אסור לעשן, אסור לעשן, זה רע, ואחר כך אתה נותן קורס כמה זה טוב לעשן, אז כולך בלוף. אז ככה יפילו אותך, תמחל לו מיד. ושישאלו אותך למה מחלת לו, תגיד כי הוא לומד תורה והתורה זה מעל הכל. לכבוד השם אני מוחל. וזה יציל אותך. ומאותו רגע הוא לא חזר לעולם. מה אתם רואים מפה? תראה מה זה כוח התורה. 200 רובל. מה זה 200 רובל? כמו שתגיד 200 שקלים פה. שולח לתלמיד ישיבה 200 שקלים. מגיע ליום הדין כבר לא... עם כל העבירות של הבן אדם, לא יכלו לחרוץ את גורלו סופית עד שלא יעשו לו תרגיל כדי לבטל ממנו את הזכויות, כדי שיוכלו לשלוח אותו למקום נורא כמו שבאמת מגיע לו. אני רוצה לתת זמן לשאלות בכל נושא, מה שדיברנו, מה שלא דיברנו. לפני שמתחילים השאלות, יש ביציאה את יואל. יואל מתלווה אלינו, ברוך השם, כבר הרבה זמן, בכל הדרשות שנתתי פה בארץ. כל מי שמעוניין לתמוך בדיסקים, אנחנו מחלקים אלפי דיסקים פה כל לילה, יש גם ציציות. מי שעדיין לא שם ציצית ורוצה ציצית על חשבוננו בחינם, בבקשה לפגוש את יואל ביציאה. מי שרוצה USB, דיסק און קי של כל הדרשות שלי, של כל השנים, 1,000 שעות יש שם, עם כל הוידאו וכל ההרצאות לשמיעה, גם כן אצל יואל. מי שיתמוך בדיסקים, אני אומר לכם, מספיק שהדיסקים האלה יגיעו ליהודי אחד והוא יחזור בתשובה, כבר קניתם את עולמכם. ואם זה 4 או 10 או 50, בכלל אין על מה לדבר, כן? כדאי מאוד. בשביל תרומה 100, 200, 300, 500 שקלים, זה לא יפיל אותך על הרגליים. כמה שאתה, זה כמו כרטיסי לוטו. אנשים אומרים, אני אקנה 10, יש יותר סיכוי. רק מה ההבדל בין כרטיסי לוטו לדיסקים? כרטיס לוטו, אתה פותח צינור לקדוש ברוך הוא. אם הוא רוצה לשלוח לך מיליונים, זה מספיק, הוא לא צריך שניים. אבל דיסקים, כל דיסק הולך ליד של יהודי אחר. כמה שיותר יהודים קיבלו את הדיסקים, ככה יותר נשמות ניצלות. כמה שיותר נשמות ניצלות, זה גם הבנים שלהם, נכדים, נינים, עד סוף כל הדורות. הכל בא לך לחשבון בשביל 20-30 דולר שנתת. קנית מיליארדים של מצוות כל חודש לנצח נצחים. יש השקעה יותר טובה מזאת? אם הייתי בא אומר לך, בוא תקנה את בניין השגרירות האמריקאית בתל אביב, ליד חוף הים שם בצפון תל אביב, ב-20 דולר. כל הבניין, כל המתחם, 20 דולר, לא 300 מיליון דולר כמו שזה עולה, 20 דולר. היית אומר, משוגע, מי ימכור לך בניין כזה עם כל האדמה בתל אביב, 20 דולר? בטח, למה? כי זה לא רק מה שאתה תרוויח על ה-20, תחבר את כל מה שיצא מזה, זה אין סוף. כדאי לכם, זו השקעה ממש משתלמת. עובדה, מה הראיה? חילקנו פה 1.6 מיליון דיסקים. מדינה קטנה, זה המון. כל פינה אתה רואה, כל מקום שאני נכנס, כל מסעדה, כל תחנת דלק, כל מכונית שנייה. אתה שומע את זה מהמכוניות, כל פינה, כל פינה, כל מקום. אתמול הלכנו בדרך, איפה היה? עצרנו בנתניה, בדרך לטבריה. כבר היה כל כך הרבה תנועה, רצינו מקום כשר ללכת לאכול משהו. הילדים היו איתנו, הבן אדם מכין לנו פלאפל, כל מיני שטויות, מסתכל עליי ככה, זה הוא, זה לא הוא, זה לא. פתאום שהוא הביא שזה הוא, התחיל לצעוק, אני מחלק פה דיסקים.
כל השכונה פה וזה, אני אומר, מישהו תרם הרי את הדיסקים האלה, אנשים פה התחזקו, צועק, תמונות, השתגע, פתאום באו אנשים, כל קליינט שהיה מגיע, אני שומע דיסקי, זה מגיע לכל בן אדם. מי שתרם את הדיסקים האלה, הוא קנה את עולמו, מה אתם חושבים? זו השקעה קטנה מאוד עם רווח אינסופי, כדאי לכם ביציאה. בואו נשאל קצת שאלות לקראת אלול, לקראת יום הדין, כן. בכל רם, בבקשה להגיד משהו. בינתיים תחשבו על שאלות. ברוך השם, הוא אמרו, ממש חגים ומרוח בין כל צבעה, פה בזמן נתן להם של
שניים מן האחד. טוב, יש שאלות קצת, ננצל את ההזדמנות, אנחנו כבר פה לעוד 10 דקות. בבקשה. בכל רם אני קצת חירש, כן. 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 הגבנו להם כמה פעמים, גם זה חבל על הזמן. הם סתם נוכלים ושקרנים שמסרפים, אין כוח בשבילם. כל פעם שאתה נותן להם תשובה, הם מיד מביאים עוד כמה שקרים חדשים. הלאה. רגע, אני לא יכול לשמוע אותו. דתי לאומי או חרדי זה יותר מדי סטיגמות וקטגוריות. יש אמת אחת שזו התורה. אצל החרדים לוקחים חלקים מן האמת הזאת, דתיים לאומיים לוקחים חלק מהאמת הזאת. זה לא הולך לפי סטיגמות אם אתה כזה או כזה, זה הולך אם אתה שומר את כל התורה ויש לך את האידיאולוגיה הנכונה או לא. יש לפעמים יותר בצד הזה, יש לפעמים יותר בצד הזה, זה יותר תלוי בבני אדם. בדרך כלל מי שלומד תורה רציני, גמרא, ראשונים, שולחן ערוך, אחרונים, זה לא משנה מה הוא, דתי, לאומי, חרדי, חסיד, מי שלומד נכון, יש לו את ההשקפה הנכונה, שומר מצוות, מקפיד קלה כבחמורה וכו'. יש עוד כמה ויכוחים פוליטיים על הצבא, ציונות, מדינה, מה קודם למה, בסדר, זה דעות שונות בהלכה. אבל מבחינת צדיקות, זה תלוי בבן אדם, לא בסטיגמות ובצבע הכיפה. שאלה שלישית. זו שאלה קצת קשה, האם אפשר להחמיר עם יהודי שעושה עבירות בכוונה להכעיס רק בגלל הסביבה שהוא גדל בה, זאת אומרת הציסו אותו מגיל צעיר? התשובה היא כן. נכון שהקדוש ברוך הוא לוקח בחשבון את מהם הסיבות והמציאות שהבן אדם גדל בה, אבל אתה צריך לדעת דבר אחד, יש לנו אלפים של אנשים שגדלו שונאי דת והכילו אותם בלי סוף ברעל ובתסיסה נגד הדת. רבי עקיבא בעצמו אומר, שהייתי עם הארץ חשבתי מי ייתן לי תלמיד חכם ושכנו כחמור, לא ככלף, שאני רסק לו את העצמות. ובסוף רבי עקיבא ראה את האמת ונהיה היהודי הכי גדול בהיסטוריה. ואני גם זכיתי הרבה הרבה אפיקורסים שונאי דת שמה הם לא אמרו נגד הדת ונגד הרבנים, להראות להם את האמת, והם כן השתנו. אז אלה ששמעו ושומעים וממשיכים לצחוק ולהציס נגד, למה לא מגיע להם עונש? הנה, אחרים שמעו והפסיקו. השם נותן לבן אדם שכל, והבן אדם צריך להשתמש בשכל שלו כדי ללכת עם האמת. ומי שמשתמש בשכל שלו בכוונה לעשות רע, ודאי מגיע לו עונש. הבנת? אם הם לא קיבלו בכלל סיכוי לשמוע והם שונאים כמו רבי עקיבא, הוא לא שמע, הוא לא למד, הוא לא ידע א' ב' עד גיל 40, אז הוא לא ידע, אז הוא שנא. אבל מי שכן שומע, הרי היום בעידן היוטיוב והפייסבוקים, אין היום חילוני פה במדינה שלא מקבל לפחות פעם ביום איזה סרטון באיזה קבוצה או כל מקום שהוא, וכתבות ובעיתונים של החילונים ובטלוויזיה שלהם מראים כל מיני צדיקים ומעשים גדולים. יש להם מספיק כלים כדי לחזור בם ולהיות צדיקים, והשם יודע איך לשפוט אותם. אבל התשובה היא כן, כולם מקבלים עונש, גם כאלה שגדלו במציאות לא כל כך.
אני אגיד לך, אני, אבא שלי גדל בשכונה פה בארץ, שיצאו משם הרבה ראשי מאפיה, רוצחים ופושעים. והוא יצא, בן אדם הכי ישר שאתה אי פעם תכיר. הוא לא יודע אפילו להרוויח על בן אדם, עזוב לגנוב אותו או לשקר אותו. להרוויח עליו, למקנות ולמכור ולהרוויח, הוא לא יודע. והוא גדל איתם, ואלה הרוצחים האלה שהם פורסמים בשנות ה-80, הם גדלו איתו באותו בית ספר. אז למה הוא לא יצא רוצח? הוא גדל איתם באותם תנאים, באותו עוני, באותם ימים של תל אביב, דרום תל אביב, והוא יצא אדם אגון. והם יצאו רוצחים ופרוטקשן וסוחרי סמים. בן אדם, הכל תלוי בו, ולכן אנשים עסוקים בתירוצים. אבל אם הם יתנתקו מהתירוצים, הם יכולים להיות צדיקים. עוד שאלות? כן? כן. נכון. קודם כל אתה צודק, העונש של מחלל שבת הוא בדיוק אותו דבר כמו העונש של משכבי זכר. אבל במשכבי זכר יש הצהרה שמורדים נגד בורא עולם ונגד חוקי הטבע. מחללי שבת זה או אדם בור ועם הארץ שהוא לא יודע מה זה שבת, הוא בחיים לא שמע, או אדם שאפילו אם תגיד שהוא יודע מה זה שבת, הוא חי על פי תאוות מסוימות. יש לו תאווה לנסוע במכונית, תאווה לחמם קפה, תאווה לכתוב. זה דברים שאדם נכשל בגלל תאבון. הוא לא עושה את זה בגלל שהוא רוצה למרות בבורא עולם. אבל בן אדם שבא, אם הוא סתם הומוסקסואל, ויש לו את התאווה הזאת, והוא מחביא את עצמו ולא מתפאר בזה, אז הוא בדיוק כמו מחלל שבת, אין שום הבדל. ברגע שהוא בא ועושה מצעדים ומנסה לקפות את התועבה הזאת על כל העם ועל כל העולם ולהגיד אנחנו הם הצדיקים, אנחנו נורמליים, אתם חשוכים, אתם תתתתה, זה בן אדם שאין פושע יותר גדול ממנו. לכן צריכים להילחם במצעדי התועבה הזאת, במיוחד שבאים לירושלים עיר הקודש. אם באמת הרבנים כולם היו מתלכדים, כל פעם שהם היו רוצים לבוא לירושלים, היו צריכים להעמיד להם 50,000 חרדים, ותאמין לי, החרדים יודעים טוב טוב להתנגד שהם רוצים. היו מחכים להם בכניסה לירושלים, אחרי הפעם הראשונה הם לא היו מופיעים אי פעם לעולם. לא היו מראים את הפרצוף שלהם. אבל מה נעשה? כל אחד עסוק בשטויות שלו ובפוליטיקות שלו, ואין אחדות, והם לאט לאט הורסים את העולם. זה המציאות. עוד שאלות? כן. כן, מה בדיוק בגיהנום בלבל אותך? לא, עדיף לחזור בתשובה ולהתנקות פה בעולם בלי כאבים ומשרפות. אבל מי שלא תיקן את עצמו פה, ודאי שטוב לו גיהנום, זה ינקה אותו מהעבירות שלו, מנקה לו את הנשמה. תגיד, מה עדיף? עדיף טיפול שורש להציל את השן, כדי שלא יהיה לך שן חסרה מקדימה, או שעדיף לא לאכול שוקולד וממתקים וסוכר ולצחצח שיניים שלא תצטרך טיפול שורש. ודאי שעדיף לחיות בריא כדי שלא תצטרך טיפול שורש. אבל אם חיית לא בריא, עכשיו הדבר הכי טוב זה טיפול שורש. זה הגיהנום, טיפול שורש, כן. מה, השאלה הזאת, אם הקדוש ברוך הוא כבר יודע את העתיד, הסימן שאין לנו בחירה, היא שאלה הכי מפורסמת בהיסטוריה, ויש לי דרשה שלמה עליה, 72 דקות, זה נקרא בחירה חופשית, זה פה בדיסקים שאנחנו מחלקים לכם חינם, במקום שעכשיו אני אתן לך שעה תשובה, פשוט תכניס את זה עכשיו באוטו, בחירה חופשית, שעה ו-12 דקות, עם ההסבר הכי טוב שאי פעם שמעת על זה. המדור השביעי זה בהתאם למעשים. מי שעשה מעשים יותר מדי חמורים, שומע ואף פעם לא עשה תשובה, הוא יגיע למדור השביעי ולא יצא משם לעולם.
למה? לא יודעים. זו המציאות. מה אנחנו נעשה? הקדוש ברוך הוא יש לו גם עונשים קשים. ראית מה קרה בשואה, לא? זה לא היה פרס, נכון? אנשים כועסים עליי שאני אומר שכתוב בפרשת וילך שיום אחד תהיה שואה. אז אני אומר להם, רגע, מה האלטרנטיבה? אתם כועסים עליי? אז בואו נשמע, מה הייתה השואה לפי שיטתכם? פרס? מה קיבלנו? מתנה מהשם? מה זה היה? פיקניק? מה זה היה? אם זה לא היה עונש, אז מה עונש? יש מישהו שסבל יותר בדור אי פעם בעולם ממה שסבלו בשואה? אז מה, סתם הקדוש ברוך הוא משהו אמן והחליט לענות מיליוני אנשים ולמרר להם את החיים ולמוטט אותם? על מה זה היה? אתה לא יודע על איזה עבירות? בסדר, גם אני לא, אני לא נביא. יש כל מיני השערות. אבל בוודאי זה לא היה פרס. זה אתה מביא, נכון? גם הדור השביעי בגיהנום זה עונשים חמורים מאוד, וזה בוודאי לא פרס, ועדיף לא להיות רשע. מי שיהיה רשע הוא ישלם את המחיר. אין מה לעשות. כן. היא שואלת שאלה טובה. מה קורה עם אדם שהתחיל לחזור בתשובה ולא השלים את התהליך ונפטר? כתוב בגמרא, אורסים תשובה ונגאלים, בלשון הווה. משמע זה באמצע התהליך. לא כתוב עשו תשובה ונגאלו, או יעשו תשובה ויגאלו. כתוב עושים תשובה ונגאלים. מה פירוש? שכבר איך שהתחלת בתהליך שאתה עושה תשובה, הגאולה שלך מתחילה כבר. לא רק שבסוף תהיה מושלם בעוד 30 שנה, רק אז תיגאל. זאת אומרת, אם אדם נפטר באמצע התהליך, הקדוש ברוך הוא יודע לאן הוא היה מועד, והוא לא מעלה עליו כאילו הוא עשה. כמו שאדם אנוס בא לעשות מצווה, ומישהו אחר חטף את זה רגע לפניו. הוא כבר בא לעשות. נותנים לו שכר כאילו עשה. אבל אם הבן אדם התרשל, הוא התחיל לעשות תשובה, עולה קצת, יורד, עולה, יורד, נהיה איזה שבועיים שלוש לומד בישיבה, אחרי זה יומיים הוא בים, אחרי זה הוא פה, אחרי זה הוא שם, אחרי זה הוא חוזר לבחורות, עוד פעם מפסיק, לא יציב. אדם כזה יצטרך להתגלגל מחדש, בגלל שהתשובה שלו היא לא מושלמת, והוא התרשל מאוד הבן אדם הזה. ולכן אדם כזה, הקדוש ברוך הוא ייאלץ לשלוח אותו מחדש בגלגול וייתן לו עוד צ'אנס לעבור את כל הניסיון הזה מחדש, כי לגיהנום הוא לא רוצה להכניס אותו, סוף כל סוף הוא התחיל לשמור מצוות, ולגן עדן אי אפשר להכניס אותו כי הוא עדיין מלא בעבירות. הוא יצטרך להתחיל מחדש לצערנו הרב, אבל עדיף מכלום. עוד שאלות? כן. לא, אם הוא התחיל כבר לחזור בתשובה ונפטר, והתשובה היא רחוקה עדיין מלהיות בתשובה, הוא יחזור כתינוק רגיל עם בחירה חופשית. מי שמתגלגל באוטיסט, דאון סינדרום, או בחי, צומח, דומם וכאלה, זה כבר עונש. אין לו יותר בחירה אם להיות צדיק או רשע. זה פשוט לשלם על מעשיו בחיים הקודמים. אבל מי שמתגלגל עם בחירה חופשית, הוא יכול עדיין להיות צדיק או רשע לפי בחירתו, סימן שהקדוש ברוך הוא עדיין בוחן אותו, כי מנסה השם אתכם. דאון סינדרום, הוא כבר לא יכול להיות צדיק או רשע, הוא לא בוחר מה לעשות. אין לו את היכולת להבין, מותר, אסור. אז אלה כבר, אין להם בחירה. הם סובלים תקופה מסוימת, הם בדרך כלל נשמות של צדיקים, ואז הם הולכים לגן עדן וגומרים את התיקון. אבל מי שעדיין כמונו כאן, עדיין יכול לעשות טוב או רע, סימן שאנחנו עוד לא השלמנו את התיקון עד לרגע זה, מבריאת העולם ועד היום, ממתן תורה ועד היום, אנחנו עוד מתגלגלים ומתגלגלים ונכשלים ועולים ויורדים, ועדיין לא הגענו אל הנחלה. עוד שאלה או שתיים ונסיים, כן? ש? אסור לבוא במכונית בשבת לבית הכנסת, שנאמר לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. יש אנשים שבאים מזיעים, סובלים,
אתה יודע, אין בן אדם בעולם שסובל מחום יותר ממני. אתה רואה, אני בא עם מגבת, עם קרח, מה שאתה רק רוצה, וכולי מים. ואני כל כך שונא להזיע וריחות ודביקות. לא סובל. אני היחיד המשוגע בצבא שהייתי, אחרי שהיום מטרטרים אותנו בטירונות, כולם רצים, נהיה שתיים בלילה, היום מגיעים החיילים כולם עם הזיעה, עם הפסים השחורים על הצוואר, עם המדים, עם הנעליים, ישר נופלים על המיטות ונרדמים כולם. ועוד כמה שעות, ישר עוד יום של טירונות. אני הייתי הולך איזה חצי שעה ברגל להתרחץ, היחיד, המשוגע. זה מה שנקרא בלשון הגמרא איסטניס, ותאמין לי שאני לפעמים הולך בחום, חצי שעה ברגל, סבל מוות וסובל, ובא לבית הכנסת ברגל, לא בא באוטו. אם אין 10 שומרי שבת במניין, המניין הזה אינו כשר. בבית כנסת חייב שיהיה לפחות 10 יהודים כשרים שומרי שבת כדי שהשכינה תבוא לשם. לפחות 10 שלא מחללים שבת, ודאי לא שבאים באוטו, גם בבית, שהם בבית לא מדליקים טלוויזיה ולא תופרים ולא כותבים ולא עובדים על המחשב. שומרים שבת 100%. אחר כך כל השאר זה תוספת, הם יכולים לבוא כמה שכל המרבה, הרי זה משובח, אבל אם אין 10 שומרי שבת זה לא מניין כשר, אסור להתפלל שם, אסור להגיד קדיש, אסור להוציא את התורה, מחלל שבת אינו מצטרף למניין, זה ההלכה. ובבקשה אל תגידו לי למה ברוב בתי הכנסת נותנים למחללי שבת להשלים מניין ונותנים להם עלייה, יש הלכה ויש מה שהעולם עושה. אתם רוצים לדעת מה האמת או מה אנשים עושים? מה שכתוב בכל הספרים של כל הפוסקים, שמחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר, וגויים לא משלימים מניין. זה האמת. עכשיו מתחילים למצוא קולות, הוא לא יודע, הוא קיבוצניק לשעבר, אני יודע מה, יש פוסקים שמתירים, כל מיני מחפשים הנחות, כן. יש מצבים ביהדות שמותר להלבין פני אדם ברבים. למשל, אם בן אדם מדבר בבית הכנסת ומפריע בזמן התפילה, והממונה שם מזהיר אותו פעם פעמיים, אומר לו, אדוני, אסור להפריע, אסור לדבר בבית הכנסת, זה בית השם, כמה פעמים, והוא ממשיך בשלו, מצווה, לא מותר, מצווה לבייש אותו ולזרוק אותו מבית הכנסת ליד כולם. תקבל על זה פרס. הבנת? אם יש רשעים, אפיקורסים, שעושים צחוק מהתורה ומגדפים את התורה ואת השם, או את הרבנים, מצווה לבייש אותם. יש עוד כמה דברים שאני לא יכול להגיד מול המצלמה מה צריכים לעשות להם, כדי שלא יעצרו אותי ביציאה מהארץ. אבל לך תבדוק ברמב"ם מה כתוב עליהם. מה מצווה לעשות להם. הבנת? כן. אני לא מצליח לשמוע, יש כאן רעש של המעברים, סליחה. אני אגיד לך מה, מי שכבר נמצא בתוך הפייסבוק, איפה שאנשים מגדפים את הדת ואת התורה, הוא חייב למחות על זה, במיוחד אם מבזים שם רבנים כשרים. לכן אני אומר לאנשים, עדיף לא להיות שם. בגלל שאתה נכנס לשם, אתה מכניס את עצמך למלכות שאתה לא יכול לצאת ממנו. זה הבעיה. מי שרוצה לשמוע דברי תורה, מה אתה צריך לבוא לדף פייסבוק? תיכנס אצלי באתר, יש שם אלפי הרצאות, כל אחת שעתיים. זה כבר מספיק מעכשיו עד גיל 70. יש לך שם, אין נושא בתורה שלא דיברתי עליו עד היום. אין נושא כזה, אין משהו שעוד נשאר, אני כבר שובר את הראש על מה לדבר שעוד לא דיברנו. עובר, מחפש, כל דבר כבר דיברנו, כל מה שאתה רוצה, הכל יש לך שם, בחינם, יש לך אפליקציה, Divine Information 2.0. אתה מכניס את זה בטלפון, זה חינם, כל היום תורה, בלי הפסקה. זה מנגן לך שיעור אחרי שיעור, כל המידות, שבת, חגים, הכל.
מה צריך פייסבוק? פייסבוק זה מכשיר בשביל חילונים, בשביל מסורתיים, למשוך אותם להבין מה זה, ואחרי זה הם צריכים כבר ללכת לישיבות, ללכת לבתי כנסת, ללמוד כל יום תורה, להתחיל לשמוע דיסקים, דרשות, במכונית. לא צריך יותר להיות באינטרנט בכלל. בשביל מה? יש לך מקומות הרבה יותר נקיים. בשביל מה להיות בפייסבוק? כל רגע דוחפים לך שם כפירה ודברים המגיבים שם. צריך גם לקרוא את כל הכפירה שלהם, זה גם כן בעיה. ואנחנו הולכים לשם, כי איפה נמצא את כל החילונים? לא נמצא אותם פה בבית הכנסת, נכון? או בישיבות. וברחובות אנחנו לא נתחיל לרוץ, אסלח לי אדוני, אני רוצה לדבר איתך דברי תורה. אז אנחנו הולכים לשם כי שם הם שורצים. והעובדה שהוצאנו משם אלפים והם היום חזרו בתשובה. אבל אלה שכבר עברו את השלב הזה והם כבר מבינים ויודעים ושומרים מצוות, מה יש להם להיות שם? חסר מקומות ללמוד תורה בלי כל הזוהמה שיש בפייסבוק? מבינה מה אני אומר? אבל אם כבר שמעו ביזיון של תלמיד חכם וכדומה, חייבים למחות. אי אפשר להתעלם. כן, עוד שאלות? כן. בבקשה, שתי דקות, לא, שתי שניות, לא שתי דקות. חצי שעה, כן? זה חיוב מן הדין, להגיד תודה כל רגע. כן? טוב מאוד. מצוין, אתה בכיוון הנכון, נו. כן? בדוק. זה חיוב מלעדין. כל מה שאמרת צריכים לעשות כל יום בתפילות. כל יום בתפילות. מיליון אחוז. כל אדם שאומר שמה ישראל לפני שהוא נרדם, דבר עם השם, תעזור להתקרב אליך, עשה למענך, אם לא למעננו, אנחנו אומרים בסליחות, אם לי לא מגיע, תעשה בשבילך, כי כשאני סובל, אתה סובל יחד איתי. אז לי לא מגיע, אבל לך כן מגיע, אז תעשה למענך, אם לא למעננו. זה ודאי יחזק. תודה רבה על ההערה. כן, בבקשה. כן. יש מקומות בעולם שמעריצים חיילים, ויש מקומות שמבזים אותם. כן, אני יודע בדיוק על מה אתה מדבר. קצת שלך אני שומע חדשות. כן. אז אני אגיד לך מה האמת של התורה. ככה. קודם כל, באופן כללי, חיילים, כולם מבינים שבלי חיילים כולנו פה היינו מתים, נכון? אם לא היה צבא ולא היו שומרים ולא היו נלחמים יום ולילה, אז לא היו יכולים לחיות פה, לא לעבוד, לא ללמוד תורה, לא לשבת להתפלל, לא לבוא לשיעורי תורה. בקיצור, כל היהדות בארץ הקודש הייתה הולכת, יורדת לטמיון. נמצא שבזכות מי מצליחים פה לשמור תורה ומצוות? הרבה בזכות החיילים. עכשיו, גם אם תגיד שהחיילים האלה הם לא שומרים שבת, לא מאמינים בקדוש ברוך הוא, אוכלים טרף, עושים איסורי נידה, יש להם חברות, גויות, יהודיות, שופכים זרע לבטלה, עושים את כל העבירות שבתורה, אנחנו לא באים להגיד לחיילים, וואו, אתה מינימום הרבי מלובבי, צדיק יסוד עולם. לא, לא צריך גם להגזים. אבל חייבים להגיד להם תודה. אם ישמעאלי רוצח עשה לך טובה גדולה, היית תקוע בכביש, החליף לך גלגל. משום מה, לא יודע, היה לו מצב רוח טוב. לא תגיד לו תודה? אומר לך, אני מהחמאס, אבל היום אני במצב רוח טוב. הלך, החליף לך גלגל, כולו שחור, חסך ממך ללכלך את העניבה, היית בדרך לאיזה חתונה. לא תגיד לו זה 3-4 פעמים, יא אחמד, תודה רבה, אני מעריך את זה מאוד. אז מה, חייל פחות ממנו? חייל זה אחיך, זה בן דוד שלך, זה שכן שלך, זה יהודי, מה זה פה? אז לכן, רק מהכרת הטוב, לעולם אסור לפגוע באף חייל. ואסור לבזות אותו. וודאי לא לגעת בו באופן אלימות פיזית. ועד רבה, צריכים לעשות מי שברח לחיילים, ולהוסיף שיזכו גם לחזור בתשובה שלמה. לטובתם.
כי הם לא מבינים שזה טוב להם, אבל אנחנו יודעים שזה טוב להם. אז מי שעושה, מי שברח לחיילים, יגיד, ישמור על חיילי ישראל ויחזיר אותם בתשובה שלמה, וישמור עליהם בדרכים ויגן עליהם, וכל מה שכתוב שם בנוסח. ודאי אין שום רשות, בן אדם שיקח חייל או העליב אותו או ביזה אותו וכו', בגלל שהוא משתייך לצבא הציוני, זה שהאידיאולוגיה שלך היא נגד הצבא ונגד הכפירה, בסדר, תלמד את זה בישיבה. אבל מה אתה עכשיו תופס איזה חייל מסכן שהוא לא יודע א' ב' ביהדות ומבייש אותו ברחוב? מה, הוא הבעל הבית של הצבא? תחזיר אותו בתשובה, אדרבה, תגיד לו, חביבי, בוא, יש לי משחת דיסקים, תבוא אליי לשבת, בוא נשב, אני אקנה לך איזה ארוחת צהריים, אני אדבר איתך קצת על שבת, על שמירת מצוות. אבל מה התועלת בלבייש אותו? אתה רוצה לבייש את הצבא, להגיד להם, תתביישו לכם, אתם לא שומרים שבת, אתם כופרים בהשם, תדבר עם ראשי הממשלה, עם חברי הכנסת, עם הרמטכ"ל, עם ראשי הצבא. מה אתה בא מתקיף חיילים ברחוב? זה טמטום. טמטום מהדרגה הראשונה. זה גם לא הדרך, זה מרחיק עוד יותר אנשים. אבל כל תלמיד חכם רציני ששמעתי, כולם אומרים לך מה שאני אמרתי לך. אין בזה מחלוקות, אלא אם כן זה ממש פלא קיצוני, נטורי קרתא, לא יודע, שהם בכלל שונאים כל דבר של המדינה פה, לא רק את הצבא. טוב, זה אי אפשר לדבר איתם, אלה הולכים להתחבק עם האיראנים, מה אתה רוצה יותר מזה? כן. זו שאלה שרק הקדוש ברוך הוא יכול לענות עליה. אדם עושה מצוות גדולות, מצד שני הוא עושה עבירות חמורות של איסורי קראת. אז יש מצוות שהוא עושה שבזכותה מגיע לו חלק לעולם הבא, ויש עבירות שהוא עושה שבגללם אין לו חלק לעולם הבא. אז איך הקדוש ברוך הוא ישפוט אותו? א', הכל תלוי אם בסוף הוא עשה תשובה על אותם עבירות או לא. אם הוא לא עשה תשובה על העבירות האלה, הוא לא יכול להיכנס למקומו בעולם הבא. אז או שהקדוש ברוך הוא ישלם לו על המצוות שלו בעולם הזה ויעביד אותו, או שישלח אותו חזרה בגלגול. להיכנס למקום טוב איפה שהצדיקים בתור מחלל שבת, אין שום סיכוי. אין שום סיכוי למחלל שבת. לא להיות בגן עדן, לא לקום בתחיית המתים, לא להיות בעולם הבא, כי מחלל שבת ונכרתה הנפש ההיא, זה כתוב 12 פעמים, אות היא ביני וביניכם, זה הבסיס של כל היהדות, זה אות עם בורא עולם, מי ששבר את האות זה כמו שהפיל את היסודות של הבניין, זה שבנה חלונות יפים וגג וכל מיני קומות עם תמונות, זה לא יעזור שום דבר, את היסודות שלך הפלת, שבת זה היסודות של הכל. כן. יש עוד עבירות. יש אנשים שהם לא יודעים, למשל יש לו חברה, הוא עושה איתה יחסים אינטימיים, הוא לא יודע שכל פעם זה יותר גרוע מלהיות עם אמא שלו. הוא לא קרא בפרשת אחרי מות ואלישע בן עידת תומתה לא תקרב, וגם שאומרים לו את זה הוא לא לוקח את זה ברצינות, הוא לא מבין באמת מה גודל החורבן. הוא גם מלא בתאווה, הוא לא יכול לעצור את עצמו, הוא לא לומד תורה, ומי שלא לומד תורה, התאוות הופכות אותו לבעל חיים. כי בסופו של דבר, במהות שלנו, בגוף, כולנו בעלי חיים. כולנו קופים. כל מה שהקופים אוהבים, גם אנחנו אוהבים. מה מבטל מאיתנו את הקוף? הנשמה והתורה והקדושה, הבנת? אז אם אין קדושה ואין תורה ואין תפילות ואין קשר לבורא, אנחנו חוזרים להיות קופים. לך תגיד לקוף שהוא לא יכול להיות עם הנקבה שלו, זה בלתי אפשרי. אז הקדוש ברוך הוא יודע איך לדון את האנשים האלה. אתה יודע על מה הם קבלו עונש יותר מאשר על העבירות? על זה שהם לא למדו תורה. מי שלמד תורה זה היה מציל אותו מלהיות רוצח, מלהיות גנב, מלהיות כל הדברים האחרים. על זה כתוב, לימוד תורה כנגד כולם, ביטול תורה כנגד כולם. שאלה הראשונה ביום הדין, האם קבעת עיתים לתורה? גם אם היית רוצח, לא מתחילים איתך למה רצחת 20 איש. מה? שואלים אותי למה לא באתי ללמוד תורה, תשאלו אותי למה יריתי ל-20 איש בראש. זה נשאל עוד מעט. שאלה ראשונה, שואלים את הדבר שגרם לך להיות את המפלצת שנהיית.
שלא למדת כל יום תורה. אם היית לומד כל יום תורה, היית הולך יורה באנשים, הורג אותם, משאיר את הילדים שלהם יתומים בשביל כסף? ודאי שלא. מי עושה את זה? אדם שאין לו אלוה, אין לו קשר, הנשמה שלו מוקפת בפחם שחור. הבנת? אכן אני אומר לך, רק השם בסופו של דבר יודע את כל התמונה. אבל מצבם של האנשים האלה הוא לא טוב. חייבים להתעורר ולחזור בתשובה, כן? שאלה מצוינת, ברוך השם, אתם שואלים שאלות טובות מאוד. יש שאלה מבלבלת. כמה אני צריך להתאמץ, להצליח, וכמה לסמוך על השם? האם שאני מתאמץ יותר מדי לעשות כסף, זה מראה על חוסר ביטחון? מה עם השתדלות? צריך לעשות השתדלות, כדוך יברכך השם בכל מעשי ידיך. זאת אומרת, אתה צריך לעשות משהו והשם יברך אותך. אז מה, אם בן אדם עכשיו אומר, אני עוזב את העבודה, הולך ללמוד בישיבה, מה יהיה עם אשתו והילדים, מי ישלם את המשכנתה, מי יביא אוכל? אז עכשיו, יש כאלה אומרים, מה זאת אומרת, אני סומך על השם. הולכים 6 חודשים לישיבה, פושטים רגל, עוזבים את הישיבה, ומתחילים לקבץ נדבות. ויש כאלה, פתאום נהיה להם מיסים. הקדוש ברוך הוא מצא לו מממן, ספונסר, פתאום ההורים של אשתו ראו שהמצב קשה, קנו לו בית. אז למה לפעמים זה עובד ולפעמים לא עובד? התשובה היא ככה. ככל שבן אדם יותר בוטח בהשם, ביטחון אמיתי, לא דיבורים. בדיבורים כולם גיבורים. ביטחון אמיתי, מה הפירוש? הוא לא פוחד על העתיד. לא פוחד איך אני חתן את הילדים, לא פוחד על הכאבים, לא פוחד עכשיו על למצוא שידוך, לא פוחד איך אני אשלם את המשכנתה, אין לו פחד, אלא הכל זה בידי השם ואני רגוע מאוד, אין לי שום דאגות. אדם כזה לא צריך שעה בחודש לעבוד, הכל הקדוש ברוך הוא יעשה בשבילו, ניסי ניסים, יבואו לו כספים מכל העולם, פתאום מפה, פתאום משם, פתאום עסקה, ניסי ניסים כל יום. אני מכיר אנשים כאלה, הם יושבים עם הגמרא פתוחה 20 שעות ביממה, ויש להם 10 ילדים, ואיך שהם מתפרנסים כבר 30 שנה למול עיניי, מיליונים של ניסים. ואין אצלם בכלל דאגה, והוא לא יתקשר אפילו להגיד איפה הכסף, לא הגיע. יגיע טוב, לא יגיע, זה בידי השם. יש לקדוש ברוך הוא הרבה שליחים, נתנו לך את האפשרות, לא עשית, הוא מוצא שליח אחר. אבל מי שמפחד, אומר, אני הולך לישיבה, אבל אני בוטח בהשם, והוא לא ישן בלילות מדאגות, עוד 10 ימים המשכנתה. השם לא יעשה לו ניסים. השם עושה ניסים למי שישליך את יעבו עליו. השליך יעבך על השם, אל תפחד מכלום, אתה בידיים שלי, אני אדאג להכל. אבל בתנאי שאתה לא מפחד ואתה סומך עליי. אבל אם אתה פוחד, אתה צריך להשתדל. ככל שאתה פוחד יותר, אתה צריך להשתדל יותר. רוב האנשים אין להם אמונה בהשם ואין להם בכלל ביטחון, והם מוכנים להרוג בשביל 100 שקל. אם מישהו נתן להם צ'ק וחזר, הם מוכנים לקרוא לוולדימיר שיוריד להם את הראש מהמאפיה על 100 שקלים, ובסוף הם אומרים, כבוד הרב, חזרתי בתשובה. איזה תשובה? אין לך אמונה אפסית בהשם, כלום אין לך. מה זה, זה, זה אמונה? בן אדם שסומך על השם הולך להריב עם אנשים על כסף, הולך לעשות מעצמו ביזיונות, בתי משפט, זה עניינים, תביעות, זה לא שייך. לכן מי שבוטח בהשם הוא לא דואג. אז קרה, הפסדתי, הרווחתי, הכל בידי השם, לא נותן לזה יותר מן המחשבה אפילו. אבל לדבר עוד פעם, זה קל. להגיע למדרגה הזאת זה לא ממש לא קל. מי ששם לא צריך לדאוג, מי שלא שם חייב לעבוד. חייב לעבוד, אין לו ברירה, הוא חייב, אם לא, השם לא ייתן לו. הרבה מה? ודאי, התורה חייבת לתת את התרופה לכל רמות בני האדם. יש אנשים שהרמה שלהם היא קטנה מאוד. אם לא תיתן להם ללכת לבית דין שהדיינים יפסקו מי צריך לשלם למי, הם יערגו אחד השני על הכסף. אבל מישהו בעל אמונה וביטחון, הוא הולך להילחם עם אנשים בבתי דין על כסף? מה שמגיע לי, השם יודע איפה אני גר. מה, אני הולך לעמוד, להתבזות שם, לעשות מעצמי צחוק?
השם יודע איפה אני, ושהוא ירצה לשלוח לי את מה שמגיע לי, הוא יודע בדיוק איפה אני נמצא. זהו. ולא הולך להתבזות. הבנת? זה עניין של השתדלות, ככל שהאמונה יותר גדולה, ככה פחות צריך השתדלות. קצת השתדלות בכל זאת, גם המאמינים הגדולים, שעה בחודש צריכים. איזה כמה שיחות טלפון, איזה פגישה שניים, זהו. שאלה אחרונה להיום, יש עוד שניים, אתה שאלת כבר, בוא אתה, בבקשה. כן, ויטמין K, היום השמיני אחרי הלידה של התינוק. זה לא לכל התינוקות. זה הטבע, זה חוק בטבע, זה התגלה במחקר ב-1953 בניו יורק, על ידי גויים, בלי קשר ליהדות. הם ראו שמגיל 0 עד גיל 8 ימים, כל יום הכבד מפשיל יותר, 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 ומתגבר בו יותר ויותר הוויטמין K, שזה מה שגורם לאדם להיקרש. בזמן שחותכים באדם חתך, יש ויטמין K שגורם לאדם להתייבש ולסגור את החור. עד גיל 8 ימים אין מספיק ויטמין K. לכן צריכים תרופות, זריקות, יכולים לעשות לתינוק ברית ביום השני, כמו שהגויים עושים. אבל התינוק יכול למות, לכן צריכים לתת לו ויטמין K, כל מיני תרופות, לשים על הפצע. אני מדבר באופן טבעי. באופן טבעי, עד 8 ימים יש סכנה. מהיום השמיני, ביום השמיני יש 110% ויטמין K, 10% תוספת, וביום התשיעי והלאה, 100% עד יום מותו. רואים מכאן שהתורה אמרה ביום השמיני לעשות ברית מילה, בעצם התורה ידעה שיש רק יום אחד בחיי האדם שיש לו תוספת ויטמין K. ודווקא ביום הזה עושים את הברית. רואים שהתורה היא מן השמיים. אדם בחיים לא יכול היה לדעת את זה לפני 3,000 שנה. למה זה לא אצל כולם? לא, דרך הטבע זה אצל כולם. כל העולם. המחקר עשו אותו על הרבה אנשים, לא על אחד. זה משהו אחר, אם הוא נולד פג, אז ודאי צריכים לחכות. הוא בכלל לא הבשיל, כולו, לא רק הכבד. הוא בן 6 חודשים, הוא היה צריך עוד חודשיים רק להיוולד. צריך אינקובטור, הוא ימות בלי אינקובטור. כן. כן. גם לגויות אסור לעשות עבירות סתם, מה אתה חושב? מה אתה חושב, גויה מותר לה להיות פרוצה? לא, הגויים לגויה אסור להיות פרוצה. היא יכולה להכיר בחור, והם רוצים אחד את השני, ומותר להם להיות אינטימית, אסור להם לבגוד אחד בשני, הם לא צריכים קידושין, אין אצלם קידושין, אבל זה כמו חתונה. גם אצל הגויה יש אשת, אצל הגוי גם יש אשת איש. רק מה? כל עוד הם ביחד, אסור להם לבגוד אחד בשני. ביום שהם החלידו להיפרד, הם לא צריכים גט. קריס אומר לקריסטין, אדיוס, אחרי שעה הוא מוצא לו מישהי אחרת, אין בעיה. אבל כל עוד הם ביחד, ודאי. וגם, דרך אגב, יש הרבה יהודיות שחוזרות בתשובה, והן אומרות, אני אתן את כל הבגדים הפרוצים שלי לגויה, לסילביה המנקה. זה לא נכון, אסור לעשות את זה. אסור לתת בגדים פרוצים לגויות. זה מכעיס את השם, רואים בתורה שהשם כועס על הגויים שהם מתנהגים כמו בעלי חיים. זה פסוקים מפורשים בתורה. סימן היכר זה לכל העולם. גם, דרך אגב, אצל הערבים, אחת שהיא לא בתולה, יהרגו אותה אבא ואבא שלה. לא יחכו לבית דין. אבא שלה ואחים שלה הורגים אותה. היא פגעה בכבוד המשפחה. שים לב עד היום כמה הם מחמירים בזה. אתה ידעת את זה או לא? פה בישראל. אתה יודע כמה ערבים הרגו את הילדות שלהם פה והמדינה לא עושה כלום? מעלים מים? הם באים לשכונה, מתחילים לדבר עם השכנים. השכנים בעיניים ראו שזה אבא והאח הרגו אותה. אחד לא מלשין. כולם תומכים במעשה. לא ראינו. וואלה, לא ראיתי, וואלה. למה? הם כולם מסכימים, כל הכבוד לאבא שהרג את הפרוצה הבת שלו. ככה אצלם זה, עד היום, שים לב. מחמירים בבתולים. הבנת? נכון.
אמרתי לך, אמרת מצוין, מה אתה רוצה? מצוין אמרת. אמרתי לך, תודה על ההערה. כן? תצעק, אני הייתי בחיל האוויר, הרסו לי את האוזניים 3 שנים, המטוסים. יש בחורות שרוצות ילדים והן לא מצליחות למצוא בעל. היא כבר נגיד מגיעה לגיל מאוחר שעוד מעט כבר היא לא תוכל ללדת. אז יש בחורות שמקפיאות ביציות. מותר להקפיא ביציות, ואז אם היא תמצא בעל בגיל 40 ומשהו, יכולים לקחת את הזירון שלו, לשים את זה במעבדה בתוך הביצית, לשתול את זה. אם עדיין הרחם שלה תקין, אז לוקחים את הביציות, הוא כבר לא מייצר ביציות, אבל יש כבר ביציות מוקפאות. לוקחים את הביצית הזאת, מפרים אותה, והאישה הזאת יכולה ללדת. ואם לא, אפשר לעשות על ידי אם פונדקאית. משלמים לה כסף, שותלים אצלה את הזירון של הבעל, והיא יולדת בשביל האישה הזאת את הילד. זה מה שעושים. סיכון מה? סיכון שזה לא יצליח. אני אומר לך, הבחורות האלה מקפיאות זירון, ביציות לפני שהן נהיות מבוגרות, שהן כבר מתחילות להתקרב לעוד שנה, שנתיים, כבר לא יהיה לי ביציות, אז הן מקפיאות. הן לא מחכות לגיל 45 ואז היא נזכרת רק לחפש, אולי יש לה עדיין ביציות. הבנת? עוד רגע, תן לה צ'אנס, אוקיי. כל עבירה אפשר לעשות תשובה, הכל, אפילו על רצח, אפילו על אשת איש. רק יש כמה דברים שמאוד מאוד קשה לתקן. למשל, מי שהיה מחטיא רבים במשך שנים, הוא גרם להרבה אנשים לרדת מן הדרך. עכשיו שהוא כבר חזר בתשובה, יש כל כך הרבה אנשים בעולם שהם התרחקו מהשם בגללו, והם ממשיכים לייצר עבירות שהכל הולך לו לחשבון. אז זו בעיה חמורה. לכן מי שעשה כזה דבר, התקנה בשבילו להיות מזכה הרבים, להפיץ סרטונים, לשלוח קבוצות וואטסאפ, מלא דברי תורה, פייסבוק, להביא מלא חילונים, לשלוח להם הוכחות, סמינרים, לעשות חוגי בית, לארגן ערבים גדולים עם מאות אנשים כמו פה. זה נקרא מזכה הרבים, לתרום הרבה דיסקים, לשלם הרבה כסף, לקנות עשרות אלפים של דיסקים, לשים אותם במקומות של חילונים, בכל מיני מסעדות, בתחנות דלק, בכל מיני אולמות של קונצרטים, כל מקום שרק אפשר לזכות הרבים, ואז יוצא שהוא מביא הרבה אנשים לשמור מצוות, וזה מטה את הקערה על פיה נגד כל העבירות שעושים בגללו, ואז הוא הופך ביתרה למצב חיובי. אבל זה לא פשוט, ורוב האנשים קמצנים, הם לא תורמים לדיסקים. אתה יכול להיות ערב, אני אתן לכם דוגמה, ערב יכול להיות 200, 300, 400 אנשים, לא מגיעים אפילו ל-500 דולר תרומות. זה מראה לך שאנשים לא מוכנים לעזור להציל נשמות, אין הסבר אחר לזה. יש עניים, נכון, יש עניים שלא יכולים לתת אפילו 5 שקלים, הם פטורים. אבל אלה שכן עשירים, או אלה שיש להם כמה מיליוני שקלים, הם פושעים, אין מילה אחרת בשבילם. אנשים טובעים בנער והם יכולים להציל אותם 10 שקלים לראש, והם נותנים להם לטבוע. והם, שיגיעו לשמיים, הם יגידו, אני בעל תשובה, הקדוש ברוך הוא יגיד לו בחלומות, אם היית באמת בעל תשובה והילדים שלי טובעים לידך, היית מציל אותם. נתתי לך מיליונים, למה אתה לא עוזר לאחרים? וזה מה שקורה היום. יש עשירים ככורח והם לא מוכנים לעזור לדרשנים, שהדרשנים יכולים להחזיר הרבה אנשים בתשובה, והם לא עוזרים להם, לא תומכים, לא תורמים, לא עושים הוראות קבע. אחר כך הם יגידו, אני צדיק. כתוב, הוכח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. עוד שאלות? זהו, סיימנו? כן, הכל רם. חלק מהדיסקים זורקים, זה חלק מהעבודה, זה כמו פליירים. אתה מחלק 1,000 ברחוב, אתה מוכר חליפות. 900 מתוכם הולך לזבל. 100 שמרו, מתוך 100 באו 20, מכרת 20 חליפות, השתלם. הנה לך פרנסה.
אותו דבר בדיסקים, שמת 1,000 דיסקים, 1,000 שקל זרוק ברחובות, 50-40 איש התחילו להתחזק, חוזרים בתשובה, שווה ב-1,000 שקלים להציל 50 נשמות או לא? זה game of number, זה סטטיסטיקה. מראש כבר אנחנו יודעים שקרוב לחצי מהדיסקים הולכים לזבל. במיוחד שיש כל מיני רשעים שמטיפים לשבור את הדיסקים ואפילו שוברים את הדיסקים בהופעות שלהם. בסדר, הם יתנו כבר על זה את הדין. בן אדם ששובר דיסק שתרמו אותו מכספי צדקה, הידיים שלו יחתכו אותם למיליון חתיכות בעולם הבא. כל בן אדם ששבר את הדיסק, אוי לא, מה יעשו לו ביום הדין? כי הדיסק הזה זה פוטנציאל להציל נשמה. ומי ששבר אותו, הקדוש ברוך הוא כבר יודע שהדיסק או חלק מהדיסקים האלה היה להם כתובת. ועכשיו זה לא הגיע, והבן אדם לא יחזור בתשובה, והרשע הזה ששבר את הדיסק, יחתכו אותו, יעשו ממנו סלט. כל הרשעים האלה ששוברים בהופעות של אותו אחד את הדיסקים, הוא והם, חכה מה יעשו להם ביום הדין. רק נגיע ליום הזה, שנראה את זה. מי אמר לך שלא? נכון, גם זה נכון. טוב, די, מספיק. אני רוצה קודם כל להודות לכל המארגנים, אין ברירה, חייבים להפסיק. תודה. תודה, נו בבקשה. תודה רבה, אשרייך, כל הכבוד. אני רוצה להודות לכם, ואנחנו לא התפללנו עדיין ערבית, אז אם יש כאן כאלה שלא התפללו, נעשה עכשיו תפילת ערבית. תודה רבה, נגיד קדיש, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנן...